ערב טוב לכולם. ביקשו ממני לדבר, נתחיל, נזרום עם הזמן, על עניינים של צדקה ומעשר. הרבה מהציבור אני רואה שלא יודעים את הדינים של זה, לא יודעים. אז באמת, יש, אמנם יש בזה כל מיני דעות, יש בזה מחלוקות, כמו כמעט בכל דבר לצערנו, הגלות המרה גרמה שיש הרבה מחלוקות היום, בהרבה נושאים. אף על פי שיש מחלוקות, לא כדאי לטעות. זה שיש מחלוקות, זה בגלל שכל בן אדם יש לו דעות, כולל החכמים, והחכמים לומדים תורה, והם מביאים דעתם בנושאים מסוימים. עכשיו השאלה היא, אם התורה אמת, אז חייבת שתהיה אמת אחת. אם אחד אומר מותר והשני אומר אסור, אז איך שניהם אמת? זה לא צריך כל כך להטריד אותנו. למה? אם התורה לא הייתה מדברת מה עושים בזמן שיש מחלוקת, אז אתם צודקים, אז בעצם התורה איבדה מהערך שלה. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא צפה את זה, אז הוא כתב לנו בתורה פסוק מפורש, והיה כי יהיה מחלוקת אחרי רבים להטות. יש פסוק בתורה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בסדר עם זה, אין שום בעיה, אתם לא רובוטים, אני רוצה שתלמדו תורה, אני רוצה שתתערבו בתורה שלי. אבל מי? לא אדם מהרחוב שבחיים שלו לא פתח ספר, רק גדולי החכמים, ככה כתוב בפרשת שופטים. ובאת אל הכהן ואל הדיין אשר בעירך, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. ומה כתוב בסוף? ככל העושה הנבלה הזאת בישראל יומת, וביער טהרה מקרבך. ככה כתוב, צריך לבאר את הרעים מקרבך. איך מבארים אותם? קודם כל, מי זה הרעים? אלה שלא שומעים לחכמים. זאת אומרת, הם יוצרים אנרכיה. אנרכיה, אנדרלמוסיה שלמה. כל אחד, איש הישר בעיניו יעשה. והתורה אמרה, לא חביבי, אני מיניתי חכמים כל דור ודור ללמד את העם מה לעשות. אם זה הנביא, אם זה המלך, אם זה הסנדרין, והיום בימינו גדולי הדור. לכן, אם יהיה מחלוקת, התורה אומרת, אחרי רבים להטות. זאת אומרת, יכול להיות שיש שתי דעות. אחד אומר מותר, השני אומר אסור. הולכים אחרי הרבים. עכשיו, איזה רבים מדובר פה? איזה רבים? אני אשאל אתכם שאלה. נאמר שיש לנו 100 רבני בית כנסת מקומיים. רבנים רגילים, לא גדולי הדור. והם כולם אומרים מותר. ויבוא אחד מגדולי הדור, אם זה הרב קנייבסקי, או הרב אלישיב, או הרב ווזנר, או הרב עובדיה יוסף, אחד מגדולי הדור, והוא אומר כנגד כל המאה, או כנגד כל האלף שאומרים מותר, הוא אומר אסור במפורש, אין שום היתר, אסור. למי נשמע? אנחנו נשמע למאה הרבנים המקומיים של הבתי כנסיות, של ברוקלין, של קווין, של מנהטן, של סטטן איילנד, של לא יודע, של תל אביב, לא יודע של מה. כל הרבנים, תודה. האם אנחנו נשמע למאה הרבנים, או שנשמע לאחד שהוא גדול הדור? ברוך אתה, נכון, למשל, קוני אבי דברו. אתה אומר למאה? לא נכון. התשובה היא, נשמע לאותו אחד. אבל היה מקרה כזה בזמן של רבי עקיבא, שבן גמליאל אמר משהו, אפילו עם בת קול, כן, ואמרו, כן, תקשיבו טוב. לא שומעים למאה, שומעים לאחד. למה? כי מה שהתורה אמרה, אחרי רבים להטות, התורה לא התכוונה בכמות. התורה התכוונה באיכות. מה הפירוש? אני אתן לכם דוגמה מהחיים. אם יש עכשיו 100 מנתחים נורמליים, רגילים, בבתי חולים, מנתחי לב, שהם עושים ניתוחים, צנתורים וכאלו, ויש מקרה לב מסובך, או בואו נהיה קצת יותר מסובכים, בואו נגיד מקרה מוח, שזה הרבה יותר מסובך מלב. יש חס וחלילה גידול בתוך מוח, ויש 100 מנתחי מוח סטנדרטיים. ויש מנתח מוח בעל שם עולמי, שהוא המומחה מספר אחד בעולם לניתוחי מוח. כל המאה אומרים, עדיף לחתוך מצד ימין במוח, והוא אומר, לא, צריך לחתוך מהאמצע, מלמעלה. למי נשמע? למאה המנתחים הסטנדרטיים או למומחה עולמי? למומחה עולמי. וגם הם התבטלו בפניו. נכון שהיום עם האגו של היום מנתח מעדיף להרוג את החולה ולא להודות שהוא טעה. אבל זה אצל החכמים, ברוך השם, לא הידרדרנו לכזה שפל עדיין.
אנחנו כל הזמן מדרדרים, אבל לכזה שפל עוד לא הידרדרנו, שחכם ייתן למישהו למות בשביל האגו שלו, כן? זה עוד לא הידרדרנו, ברוך השם. אז החכמים כולם מבינים, אם הרב אלישיב אמר אסור, אני מיד חוזר בי. אחרי רבים הכוונה באיכות, לא בכמות. דרך אגב, זה גם מסביר למה בשולחן ערוך שנכתב לפני 500 שנה, הרי רבי יוסף קארו כתב את שולחן ערוך, שזה בעצם סיכום של כל ההלכה עד לדור שלו. הוא הסתכל בכל הקודמים, בגמרא, בראשונים, והוא כתב הלכות. אבל איך באמת הוא פסק בשולחן ערוך? הוא לקח את שלושת גדולי הראשונים. דור הראשונים זה בערך לפני 700, 800, 900 שנה, כן? זה הדור. דור של הרמב״ם, של הרמב״ן, של הר"ן, של רש"י, של בעלי התוספות, של של הרשב"א, כן? גדולי הראשונים, כן? והוא פסק כמו שלושה מהם, מעריף, רבי יצחק אלפסי, זה ראשי תיבות ריף, שזה היה דור אחד לפני הרמב״ם. אומרים שאפילו הרמב״ם הלך אחריו כרבו, למרות שהרמב״ם היה לו רב, קראו לו הרי מגס. יש כל מיני דעות בזה, באמת מי היה. אז היה עריף, היה הרמב״ם, והיה הראש, רבנו אשר. רמב״ם, רבי משה בן מימון, כן? והוא הלך אחרי שניים נגד אחד. הוא לקח את שלושת הגדולים מכולם, ובחר שניים נגד אחד. אמר, אם שניים אומרים כך לעשות, והשלישי אומר אחרת, הולכים תמיד לפי השניים. למרות שלכל כלל יש יוצא מן הכלל. יש כמה מקומות שהוא פסק, כמו המיעוט, מסיבות שהוא ראה שכל שאר הראשונים הצטרפו לדעת מיעוט. אבל בדרך כלל הוא הלך תמיד לפי שניים נגד אחד. שאלו כולם, מה עם כל האחרים? מה עם רש"י? מה עם בעלי התוספות? מה עם הרשב"א? מה עם הר"ן? מה עם כל אלה? למה מהם התעלמת? אתה הולך רק נגד שלושה, אז התשובה היא שהתורה לא התכוונה בכמות, היא התכוונה באיכות. חוץ מזה צריכים גם להבין עוד דבר. אם התורה הייתה מתכוונת בכמות, הדבר הוא לעולם לא יכול להיות מיושם מבחינה מציאותית. לעולם. למה? היום בדורנו יש אינטרנט, טלפון, אפשר לקשר עם כל החכמים. נאמר שאפשר. לשים את כולם בקונפרנס קול ולהתווכח. נגיד שאפשר. אבל אז בזמנם, שלא היה רכבות, לא היה מטוסים, לא טלפונים, לא כלום, איך תמצא את כל החכמים בעולם? אם תרצה עכשיו בדור הזה לפסוק הלכה באיזה עניין, אתה יכול לקחת את כל החכמים ולהעמיד אותם פנים בפנים שיקבעו הלכה? זה לא יכול להיות לעולם. זה לעולם לא יכול להיות מבחינת כמות. לעולם לא. אז לכן לקחת שלושה מגדולי החכמים זה מציאותי, לקחת אלף זה לא מציאותי. חוץ מזה שיש ויכוח בין חכמים, אם הוויכוח לא נערך פנים בפנים, אין לוויכוח ערך. פירוש, אם אחד אמר בניו יורק משהו ואחד בירושלים אמר משהו ועכשיו עושים ביניהם מחלוקת ורוצים לפסוק מי ביניהם צודק, זה לא אפשרי. מתי זה יהיה אפשרי? ששמים אותם פנים בפנים שיתווכחו. בסוף הם ילבנו את הסוגיה, אחד יודה לשני. אם נשארו שניהם בדעתם, אז צריך יבוא השלישי ויכריע ביניהם, כן? אבל אם שני חכמים, זה אומר ככה, זה מביא לו ראייה, זה מביא לו רמב״ם, זה מביא לו ריף, זה מביא לו ורש"י ודעת התוספות וככה, והוא מביא לו ראייה מפה ומהתורה ומהנביאים, בסוף אחד מודה לשני, אתה צודק, דבריך נשמעים יותר משלי. אז כבר אין לנו מחלוקת יותר, שניהם הסכימו לדעת ההוא. אבל בכללי הפסיקה וכללי ההלכה יש לנו כללים ברורים. למשל בתלמוד יש בנושאים מסוימים תמיד פוסקים כמו רב מסוים. יש בדינים מסוימים פוסקים כמו רבי עקיבא, בעניינים של שבת כמו רבי שמעון, כל מיני דברים. למה? ידעו מי מומחה במה. יש היום בדורנו רבנים שמתמחים רק בענייני ריבית, ריבית וביזנס. הם יודעים על ביזנס באינטרנט, ביזנס של שבת, ונדינג משין, כל מיני עסקים שלא היה בזמנם, של חז"ל. והם עבדו על זה 10-20 שנה בחיים שלהם, ללמוד את כל הדינים של ריבית, בנקים, וויירינג, חברות, מניות של חברות שעובדות בשבת, אופשנים, כל מיני דברים שלא היה אז. זה לא דבר פשוט, זה עשרות שנים צריך ללמוד כדי לדעת. אז יש כמה כאלה בעולם שהם מומחים לענייני ריבית. הרב שטרנבוך,
והוא מומחה לריבית, אז כל הספרים של הריבית מסתמכים על הספרים שלו, אחרי שהוא השקיע בזה הרבה זמן, כן? ויש רבנים שהם מומחים, למשל, בדינים של עזרה מלאכותית, כן? של זוג של עקרים שהם לא יכולים, ורוצים עכשיו, אני יודע מה, לשתול זרע מהגבר אצל האישה, כי כיוון שזה בצורה טבעית הם לא יכולים להתעבר, נושאים מאוד מסובכים, אז יש מומחה בהלכה בנושאים האלה. ויש כאלה שהם מומחים בהכל, גדולי הדור, למשל החכם עובדיה יוסף, כל שאלה שתשאל אותו בכל נושא בתורה ובהלכה הוא מונח בו, כל נושא, אם זה ריבית, אם זה דקדוק, הכל. אבל יש רבנים למשל שהם מומחים בדקדוק, כל שאלה, למשל יש טעויות בספרים, טעויות של דקדוק, יש אנשים מיוחדים שיודעים שהם אלופים בדקדוק, הם יודעים את כל הכללים ומה גם יוצא מן הכלל, כי יש כמה פעמים שיש בספרים דברים מבחינה דקדוקית שהם יוצאים מן הכלל. למשל, שאומרים בורא פרי הגפן, מבחינה דקדוקית צריך להגיד בורא פרי הגפן. ואנחנו רואים שהספרדים אומרים בורא פרי הגפן, למרות שהם מודים שמבחינה דקדוקית צריך להגיד גפן. יש בזה דקדוקים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. אבל אנחנו רואים שיש דברים בהלכה שאפילו שמבחינה דקדוקית זה צריך להיות ככה, אבל במסורה, איך זה נמסר מדורות, איך זה נמסר מדורות, כן, בהלכה, זה מה שקובע. עכשיו יש דבר שנקרא מסורה, יש כללים במסורה מאוד מסובך, יש כאלה שמומחים למסורה, לא כל אחד מומחה למסורה, יש רבנים שהם תלמידי חכמים גדולים, הם לא מבינים כלום במסורה, כי זה מקצוע בפני עצמו, כן? יש רבנים שמתמחים בענייני רפואה בדרך כלל, כל ענייני הרפואה, ויש דיינים שמתמחים בדיני ממונות, יש רבנים שמתמחים בנושאי שחיטה, בהמות, שחיטה, כל מיני דברים, מומים בבהמה, הם מומחים בזה, והם בעצמם גם שוחטים. זאת אומרת, אנחנו רואים שלכל נושא יש מומחה בו, גם ככה היה בזמן התלמוד. בנושאים מסוימים אמרו הלכה כמו פלוני, בנושאים אחרים הלכה כמו זה, תמיד ידעו, כן? נחזור לעניין שלנו, אז בהלכות ריבית והלכות צדקה, בהלכות מעשר, בהלכות מעשר בפרט יש כל מיני דעות, אבל הדעה להלכה היא די פשוטה. אדם שמרוויח כסף, הוא נותן 10% מהמשכורת החודשית שלו אחרי הורדות של הוצאות. תכף אני אסביר איזה הוצאות. למשל, אדם שהוא סוכן מחירות, והוא נוסע במכונית מפגישה לפגישה למכור את המוצר שלו. בסוף החודש נאמר הוא הרוויח 10,000 דולר. כולם מבינים ש-10,000 דולר שהוא הרוויח לא הולך לכיס שלו. מתוך זה הוא משלם דלק 500 דולר. הוא משלם על כרטיסי ביקור ועל פרסומות בעיתון עוד 200 דולר. יש לו מזכירה שעושה לו את הפגישות, הוא משלם לה 1,000 דולר משכורת. יש לו משרד שהוא משלם עליו, נאמר, עוד 1,000 דולר שכר דירה. יש לו טלפון שהוא רק של העסק, עולה לו נגיד עוד 100 דולר בחודש. בלי כל האמצעים האלו שמניתי, הוא לא יכול היה להיות בביזנס. אף אחד לא יודע, אף אחד לא עושה איתו פגישה, כן? הוא היה חייב את הדברים האלה. כל מה שעלה לו להביא כסף, לא האוכל שלו והמיטה שלו ואיזה מזנון שהוא קנה לבית, לא, זה הוצאות אישיות. רק הוצאות שעלה לו כדי להביא פרנסה, הוא מוריד אותם מהמשכורת החודשית. כלומר, מתוך ה-10,000 דולר הוא מוריד דלק שעלה לו לפגישות, טלפונים. עכשיו, נאמר שהוא מוכר מוצר, כמה עלה לו המוצר? הרי נכון, הוא קנה ב-500, מחר ב-1,000. אז האלף שנכנס לו זה בעצם 500, זה לא אלף, כן? אנחנו מדברים רק על הרווח נטו, נטו. כמה צריכים לתת? בין 10% ל-20%, תלוי בכמה אמונה יש לך בהשם. אומרים החכמים שאם אתה אדם ממוצע, סטנדרט, האדם הממוצע, רוב העם הם ממוצעים היום. אסור לתת מעל 20%. אסור. צריך לתת בין 10, אסור פחות מ10, ואסור יותר מ20. אז זה רק במה דברים אמורים, באדם ממוצע, אדם שבישראל היום אני יודע, אני לא יודע כל כך, לא יודע בדיוק מה המשכורות בישראל, אבל נאמר שהאדם הממוצע בישראל זה 2,000 דולר בחודש, נאמר, נגיד 8,000 שקל, זה האדם הממוצע, הוא יכול לתת בין 10 ל-20% מהרווח שלו.
אדם שהוא עשיר כקורח, כל הטייקונים האלה, המיליארדרים ששומעים עליהם בחדשות, שמרוויחים עשרות מיליוני דולרים בשנה, על אדם כזה לא מדובר שהוא צריך לתת בין 10% ל-20%, הוא יכול לתת גם 90%, גם 99%. אם אדם שהרוויח דוגמה סתם בעסקאות השנה, אני יודע מה, 100 מיליון שח, כמה אדם נורמלי צריך לחיות כמו מלך? כל מה שהוא רק חושב שיהיה לו. 10 מיליון שח בשנה בישראל, כמה הוא צריך? 20 מיליון? אז מה עכשיו, יש לו עוד 80 מיליון, מה הוא יעשה איתם? אז כדאי לו להשתמש בהם כדי להרוויח זכויות. להקים ישיבות, לתמוך בישיבות, לעזור לחולים, לעזור לאלמנות, להחזיר יהודים בתשובה. אם יש לו בית כנסת, אז לעזור לבית הכנסת שהוא מתפלל שם. זה נקרא ענייני צדקה. ברור שלא, הקדוש ברוך הוא לא ציפה שמתוך 100 מיליון הוא ייתן רק 10 מיליון ויבזבז 90 מיליון על הכרס שלו. זה ברור. כי אנחנו יודעים מה השם חושב על אנשים שחיים חיי רעבתנות. זה לא דברים חיוביים, כן? אז בעצם זה שהקדוש ברוך הוא נותן לעשירים מסוימים המון כסף, הוא מצפה מהם לעשות את הדבר הנכון. אבל העמך הרגילים בין 10% ל-20%. עכשיו, זה גם כולל הורדה של מס הכנסה. למשל, אם אדם מתוך ה-10,000 שח האלה שהוא מרוויח, הלך מזה נגיד 3,000 למס הכנסה, הוא באמת לא הרוויח 10,000, הוא הרוויח רק 3,000, רק 7,000, כן? כי 3,000 הלך למס הכנסה. ומתוך ה-7,000, עדיין הוא מוריד את כל ההוצאות שעלה לו להביא את הכסף, אבל הוא לא מוריד שכר דירה בבית שהוא גר, הוא לא מוריד אוכל לילדים. דבר אחר שהוא כן יכול להוריד זה שכר הלימוד של הילדים שלו. שולח את הילדים לישיבות, במיוחד פה באמריקה, בישראל אני מבין שהישיבות לא עולות כסף, או שעולה 100 דולר לחודש במקרה הכי קיצוני, כן? אבל פה אנחנו יודעים שכל ילד עולה מאות דולרים, ולפעמים גם אלפי דולרים, תלוי לאיזה ישיבה אתה שולח אותו, ולפעמים צריך מורה פרטי, כל הדברים האלה. כל מקצועות התורה שאתה מביא לו מורים פרטיים, אתה יכול להוריד מהמעשר שלך. ובנים ובנות, בנים ובנות שאתה שולח אותם לישיבה, כל השכר לימוד שאתה משלם לישיבות אתה יכול להוריד מהמעשר שלך. נמצא שכאן באמריקה כל אדם ממוצע ששולח את הילדים לישיבות, כבר מה שהוא משלם לישיבות זה מעל ומעבר ל-10% למעשר, מעל ומעבר. למה? כמה אדם ממוצע מרוויח? 10,000 דולר בחודש? שכר לימוד של הילדים עולה לו יותר מ-1,000 ברוב המקרים. הנה הוא פטור ממעשר, הוא פטור ממעשר, כן? שומעים? הוא שאני מתכוון לזה? כן, ודאי. הוא עכשיו עושה מצווה מהתורה, לחנך את הילדים לתורה. עכשיו באמת, הוא היה צריך בעצמו לשבת וללמד את בניו תורה. כיוון שזה לא מציאותי היום, כי רוב האבות הם עמי ארצות, במיוחד הבעלי תשובה. וגם אם הם תלמידי חכמים, ילד לא תמיד מסתדר עם אבא שלו. אם הם מלמד זר, הוא ילמד יותר טוב. לצערנו הרב, זה הדור שלנו היום. כשאבא רוצה לשבת עם הבן שלו ללמוד, הוא מזלזל בו, הוא קם, חולך, עושה את עצמו שהוא צריך שירותים, פתאום יש לו טלפון, פתאום שוכב לו על המיטה, עושה לו טובה, כן? אבל כשיש מלמד שמשלמים לו כסף והוא בא, הילד ככה יש לו אימת המלמד, כן? אז לכן לפעמים עדיף שהילד ילמד עם מלמד אחר מאשר עם אבא שלו. חוץ מזה, יש לאבא כמה ילדים בכמה גילאים, הוא לא יכול עכשיו ללמד את כולם ביחד. את הילד בן 15 הוא צריך ללמד ברמה מסוימת, והילד בן 10 הוא מלמד אותו בכלל ברמה אחרת, אז אי אפשר להרבב אותם בשיעור. אז עכשיו מה אבא יעשה? הוא לא ילך לעבודה, הוא לא יעשה כלום, הוא כל היום ילמד את הילדים שלו? לא מציאותי. לכן היום ברוך השם יש ישיבות, שולחים אותם לישיבות, ושם הם משלמים, וזה נחשב שאתה עשית את המצווה בגלל שאתה משלם. אז זה ענייני מעשר. עכשיו, מה זה צדקה? צדקה זה משהו אחר. מעשר בעצם זה לא שלך בכלל. הקדוש ברוך הוא נתן לך כך וכך כסף בחודש, הוא הצמיד לך עוד 10% למשכורת שהוא מלכתחילה לא שלך. מה אתה צריך לעשות אותו? בזמן בית המקדש היו נותנים את 10% תוספת לכהנים, ללוויים בבית המקדש. מכל דבר, מבכורות שנולדו מהצון, מהבקר, אורות, כל מיני דבר, חיטה, 10% מהחיטה, כל דבר שהיה לאנשים, היו נותנים מזה לבית המקדש. היום שאין בית המקדש, אז יש מה שנקרא מעשר כספים, שהקדוש ברוך הוא כביכול נותן לך 10% תוספת, ואת התוספת הזאת אתה צריך לחלק.
רק מה, איך תחלק את ה10% זה הבחירה שלך. יש אדם טיפש, לוקח את ה10% ותורם למסיבת חנוכה. לאן? לבית כנסת שהוא חצי רפורמי. באים שם בחורות לא צנועות, והגברים שם אחד יותר פלגמט מהשני, והרבי מתקשר אליו, אומר לו, we need $7,000 for חנוכה פרדי. והוא ישר אומר בסדר, ורושם לו צ'ק, וקונים בזה סופגניות, ורוקדים שם, ומדברים, ועושים עבירות אחר כך. אז אדם כזה הוא סתם טיפש, מה הרווחת בזה? לא רק שלא הרווחת כלום, עוד גרמת בכסף שלך שיעשו עבירות. צריך לחשוב לאן נותנים את הכסף. אדם שהוא פיקח, מה ההשקעה הכי טובה מבחינת צדקה, היום בדור הזה, ההשקעה הכי משתלמת, זיכוי הרבים. לקרב יהודים לאביהם שבשמיים. זה קודם להכל, מבלי יוצא מן הכלל. כל הצלת נפש, כל המציל נפש אחת מישראל, נחשב שהציל את כל העולם. כי בילד אחד שאתה מציל, או נער, או מבוגר, שאתה מחזיר בתשובה היום, על ידי שנתת לו דיסקים, או ספר, או שהזמנת אותו להרצאות, ופרסמת באימיילים שלך לכל מיני אנשים שיבואו לשיעור, או שהתקשרת והבאת אותם לשיעור, ובזכות זה הם חוזרים בתשובה, והשקעת בזה זמן וכסף, זה נקרא זיכוי הרבים. כל מצווה שאותו אחד שבזכותך חזר בתשובה יעשה, הכל הולך לך לחשבון. ולא רק שהולך לך לחשבון המצוות שלו, המצוות של הבנים והנכדים והנינים והבני נינים, עד סוף העולם, כל מצווה שהם יעשו, כל מי שיצא ממנו הולך אליך. זאת אומרת, לפעמים בכמה דולרים קנית את עולמך. זה מה שהגמרא אומרת, כמה פעמים יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. איך אדם קונה עולמו? איך אדם קונה עולמו? תחשבו, אני אתן לכם סתם דוגמה מהחיים. יש איזה יהודי שהחזיר את הרב אמנון יצחק בתשובה. כמה זמן הוא השקיע בו? אני לא יודע את הסיפור, אני משער. יום, 20 שעות, 40 שעות, לא יודע. כמה משקיעים באדם, אדם שיודע לדבר? כמה זמן לוקח לו להחזיר יהודי בתשובה? יהודי עם לב, לב של יהודי, כן? שמוכן לשמוע. אז דיבר איתו נגיד 10 שעות נטו. אפילו תגיד 100 שעות נטו, מה שלא יהיה, זה כל ההשקעה, השקיע בו כמה ימים, בסדר? מאז הוא כבר קוצר מיליארדים של מצוות כל יום, אותו אחד. כל יום זורם לו מיליארדים של מצוות לחשבון. למה? כל אחד שהוא החזיר בתשובה, כל אחד שהוא השפיע, כל אחד שהוא עזר לו, כל אחד שנכנסה להיריון בזכות איזה ברכה שהוא נתן לה, כל הילדים שכבר נולדים לעולם חרדי, שהם כבר בנים של כאלה שהוא החזיר בתשובה לפני 10-20 שנה, כל אלה מה שעושים הולך לחשבון גם של הרב וגם של אותו אחד שיחזיר אותו בתשובה. ומה עכשיו אם אלה שהרב יחזיר אותם בתשובה גם הם יחזירו בתשובה אנשים? כל אחד מאלה שהם יחזירו בתשובה גם הולך לחשבון של זה שיחזיר בתשובה, התלמיד של הרב, גם לרב וגם לזה שיחזיר את הרב. ולא מתחלקים בזה שליש, שליש ושליש. לא. כל אחד מקבל שכר מלא. ואם יש 10 רבנים, פירוש, ראובן יחזיר את שמעון בתשובה, ושמעון יחזיר את לוי בתשובה, ולוי יחזיר את יוסף בתשובה, ויוסף יחזיר את מנשה בתשובה, ומנשה יחזיר, אני לא יודע את מי, את איזה אבנר אחד בתשובה, ועכשיו אבנר הזה מחזיר אנשים בתשובה, הכל הולך לכל אלה ברשימה, אפילו לראובן הראשון, שכלל לא יודע מי זה. לא יודע בכלל, הוא יכול לשבת איתו באיזה חתונה באותו שולחן, והוא בעצם עושה עליו יופי של רווח כל יום. הוא לא יודע שהוא בעצם בן שלו בשמיים. מובן? הוא לא יודע. ככה זה עובד. זה עובד ככה לטוב ולרע. אם החזרת אחד בשאלה, פירוש, גרמת לו לרדת מהדרך, אתה משלם עליו ועל כל מה שיצא ממנו. כל אחד שהוא יקלקל, אתה אחראי. כל הילדים שיוולדו לו חילונים, אתה משלם על כל עבירה שלהם. מובן מה מדובר פה? והראיה, יש הרבה ראיות מזה בתורה. אחד הראיות זה מקין והבל. שקין רצח את הבל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. שואלים חז"ל, מה זה כל דמי אחיך? דמי דם. מה זה דמי דם? הדם של אחיך צועק אליי מן האדמה. מה זה הדמים שלו? כמה יש לו? כמה סוגי דם? מה יש לו? A ו-B ו-A and B ומה? מה הדם שלו? מה זה דמי אחיך? מסבירים חז"ל, דמי אחיך פירושו כל מי שהיה צריך לצאת מאחיך, הרי הייתה ניתנת בו נשמה, כן? כל הנשמות האלה עומדות עכשיו בשמיים וצועקות אליי. למה?
שבגללך לא נוכל לבוא לתיקון לעולם. הרי הכל זה גלגולי נשמות, נשמה מתגלגלת בגוף חדש, נולד מחדש, גומר את החיים, אם הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד צ'אנס, אז הוא מתגלגל שוב פעם מחדש. בזכות אותו, בגלל אותו רוצח, לא בזכות, בגלל אותו רוצח, אלה לא זכו לקבל את מה שציפו, והוא השם בכולם, לטוב או לרע, ככה זה עובד, זה ממש מדהים. עכשיו תראו, יש אנשים שעושים טעויות בצדקות שלהם מבורות. אחד הדוגמאות שנתתי זה כל מיני מסיבות מפוקפקות. הוא מממן את זה, אפילו שזה בתוך בית כנסת. וגם אם הבית כנסת קשר, הבית כנסת עצמו מתפללים שם בסדר כל יום, אבל המסיבות שעושים שם פרטיות לא תמיד בסדר. אלה שמזכירים את הבית הכנסת או שנותנים אותו בתור חסד, ללא תשלום, אין להם שליטה מי יעשה את המסיבה ואיך יעשה. הרבה בתי כנסת יש לנו כאן, שהם בתי כנסת אורתודוקסיים ורב כשר והכל בסדר, ויש להם אולם חתונות או לבר מצווה או בריתות, לא יודע מה, ובאים לשם סדום ועמורה מה שקורה שם בחתונות, איך אנשים מתלבשות ומה הולך שם, אין להם שליטה על זה. אפילו שכותבים בהזמנות לבוא בלבוש צנוע, לא כולם אכפת להם ממה שכתוב בהזמנות, וקוראים באותם מקומות דברים לא כל כך טובים. ואם אתה מממן את המסיבות האלה, אז בכלל לא הרווחת כלום, לא יצא מזה כלום, הפוך, רק רע יצא מזה. יש עוד דוגמה לצדקה לא טובה, שנותנים צדקה לבית חולים. אם תבוא ותשאל, 99% מהאנשים יגידו לך, זה מצווה גדולה מאוד לתת כסף לבית חולים. הצלת נפשות, לא? מצילים אנשים ממוות. נכון? כל הציוד בבתי חולים, כל ה... אני יודע מה, שאנשים עם התקפי לב, ניתוחים, מחלות אחרות, בבתי חולים מצילים חיים כל יום, לא? נכון, אבל עדיין זה לא מצווה טובה. למה זה לא מצווה טובה? בית חולים, הוא לא יכול לבחור במי לטפל. יש חוק, כל מי שבא הוא חייב לטפל בו. בבתי חולים באמריקה ובישראל, ששם חיים רוב היהודים, אלה שנותנים את הצדקות לבתי חולים, הם גרים או בישראל או באמריקה או באירופה, כן? איפה גרים כל היהודים בעולם? או אירופה, או ישראל, או אמריקה. זה כל היהודים כמעט. שיהודי מאמריקה נותן צדקה ל-NYU Hospital, או ל- אני יודע מה, בית ישראל Hospital, שהם כביכול נחשבים עם צביון יהודי. הבתי חולים האלה לא יכולים להגיד למי שבא, אנחנו בכלל לא יכולים לטפל. למה? בגלל שאתה אחמד פעיל חמאס, או תומך באל-קאידה, או שאתה הודי משתחווה לאלילים ומנשק את הרגליים של הפרה. הם לא יכולים להגיד להם את זה. נמצא שבכסף שלך את מי מצילים? לא רק צדיקים. רוב הכסף שלך הולך לאנשים רשעים שאין להם בכלל זכות חיים. למשל, אחד שכל יום עומד ומשתחווה לפסלים שלו, איזה סיני או הודי שהולך לשם, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. תראו בתורה כמה הקדוש ברוך הוא כועס על עובדי אלילים. אבל הקדוש ברוך הוא לא הורג אותם עדיין, כי הם גם להם יש בחירה לגויים. אחד משבע מצוות בני נוח שאסור לעבוד אלילים. עבודה זרה זה אחד משבע האיסורים של הגויים. גם לגויים יש ניסיון, לכן הקדוש ברוך הוא מחכה להם לראות, אולי יחזרו בתשובה ויפסיקו עם השטיות האלו. אז אתה, בכסף שנתת לבית חולים, טיפלו בו אותו אחד שמשתחווה לבודה כל יום. יצא לך מזה מצווה? לא. או בא איזה ערבי שכל יהודי שמת הוא רוקד. חלק סוכריות. צריך עכשיו, הוא עומד למות, בבית חולים שאתה תורם, מצילים אותו. מה יעשה אותו אחד בעוד שנה? עד אז הוא יהרוג עוד 20 יהודים, המחבל הזה. מה אתה חושב, הם יודעים במי הם מטפלים? כל אחד כזה שבא, יש לך 1.4 מיליארד מוסלמים בעולם. רובם שונאי ישראל, רובם ככולם. זאת אומרת שכמעט כל אחד מהם שבא לבית חולים, שיראה אותך מת ברחוב, הוא לא יעצור לעזור לך. כמעט כולם, הוא ישמח, יגיד, שתבח שמו, הנה יהודי מת. ואתה בכסף שלך צריך לטפל באותו מחבל. עכשיו תגיד, עזוב, הלכת רחוק. נו, בסדר, לא כולם מחבלים. אבל שונאי ישראל בוודאי הם. אז למה אני בכסף שלי אעזור לשונאי? חסר לי אחים שצריך לעזור להם? נמצא שבית חולים זה לא דבר טוב. אם הייתה מציאות שבית חולים מטפל רק בצדיקים, מטפל רק בתלמידי חכמים, נגיד שהייתה מציאות כזאת, נו, אין מצווה יותר טובה מזאת. בכסף שלך מצילים איזה גאון בתורה, איזה צדיק שמלמד תורה עוד 30 שנה, כל מה שהוא ילמד בא לך לחשבון, כי בכסף שלך הצילו את חייו. כיוון שאין כזו מציאות, בית חולים זה לא צדקה מומלצת. צהל,
צבא הגנה לישראל, מגינים על הגבולות, מגינים עלינו במדינה, מסכנים את חייהם, ואף על פי כן, לתת להם תרומה זה לא מהדברים החכמים ביותר, מכמה סיבות. רוב התרומות שנתרמים לצהל על ידי יהודים עשירים מאמריקה לא מגיע לחיילים. בדוק, אני אומר לכם, לא מגיע לחיילים. הוא נגנב בדרך על ידי הקודקודים. אלה שמקבלים את התקציבים, גונבים את הכסף, לא מעבירים את זה לחייל הפשוט. וגם אם מעבירים קצת לחייל הפשוט, הוא מקבל איזה יום כיף בכנרת. ללכת שם קצת לשחות או משהו. וזה כן, לא יודע, כל מיני כאלה דברים, ובזה נגמר הכל. אם הייתה מציאות לעזור באמת לחיילים, לארח אותם שבתות, אני יודע מה, לעזור להם באוכל, בדברים שכי הם באמת מגינים על המדינה, וזה הכרת הטוב לאלה שעוזרים לנו ושומרים עלינו, מציאות, אם הייתה מציאות כזאת, עד רבה, יפה מאוד, כיוון שאין כזו מציאות, אתה נותן את כספך על קרן הצבי, אוכלים את הכסף באמצע. זה לא רק בצהל, זה בהרבה ארגונים יהודיים אורתודוקסים שכביכול יש להם שם כשר. שמה אני רוצה להאמין שלא גונבים את הכסף. אני רוצה להאמין, למרות שלדעתי כן גונבים בחלק מהמקומות, אבל בוא נגיד שלא גונבים. נגיד שלא גונבים, בסדר? עדיין יש בעיה, יש בירוקרטיה, מה הפירוש? אתה נותן לאיזה ארגון גדול. הארגון הזה יש לו בניין, צריך בניין, אז הכסף הולך לאבנים, לבניין. צריך מנקים לבניין, אז הכסף הולך למנקים. צריך הרבה מזכירות, אז הכסף הולך למזכירות. צריך מכוניות, אז הכסף הולך למכוניות. בסוף, כמה מהכסף הלך באמת לתורה? לישיבה של אותו ארגון. נגיד שיש להם ישיבה, כן? יש להם בניין ועניינים וככה ומורגג' ודינר וכל מיני ופרסומות ו... כמה באמת הלך לתורה? הלוואי שחצי הגיע לתורה, מצבך טוב. הלוואי. אז תשאל אותי, נו, אז איך באמת אני נותן לתורה, בלי כל ההורדות האלה באמצע, שכל אחד נוגס משהו מהעוגה? רגע, רגע. פעם יהודי אחד הלך למלך, וישבו שם כל היועצים הגויים. והמלך אומר, אני לא מבין, אנחנו גובים כזה מס גבוה, ואף פעם אין בקופה של המדינה כסף. מה הולך פה? אז מתחילים כל היועצים, כל אחד מתחמן עם צ'יזבט חדש. כשהגיע ליהודי, אומר לו, מה דעתך? מה צריכים לעשות? אמר לו, אדוני המלך, אני, אתה יודע, אני פה מוקצה, אני יהודי, וכולם פה אנשים חשובים. אבל אני רוצה לתת למלך דוגמה, והלוואי שהמלך יבין. איך אומרים? המבין יבין. הלך למטבח, הביא גוש של קרח. אמר לאנשים, בבקשה תעבירו את הקרח מביניכם. נגיד שהיה איזה 30 יועצים שם מסביב למלך, המלך יושב ככה וכולם יושבים ככה בצורת מעגל, אז הוא אומר לזה שלידו, בבקשה תעביר את זה. אז זה לוקח אותו את הקרח, מעביר לשני, מעביר לשלישי, עד שהגיע כל המעגל חזרה למלך, המלך הוא האחרון, לא נשאר מהקרח כלום. אז המלך מסתכל, רואה כזו חתיכה קטנה, וכל שני נגמר כבר. אומר לו למלך, הבנת? המלך מסתכל עליו ואומר לו, כן, מה היה המסר? כל אחד מפה על הדרך מוריד 5% לכיס שלו. הבנתם? זה המציאות פה. אותו דבר הארגונים האלה. אני השבוע ביקשו ממני לבוא לאיזה ארגון אחד, שאולי הם רוצים לעשות איתי איזה פרויקט. מה הם עשו? קנו איזה בניין במנהטן, ב$8 מיליון. זה היה המחיר המבוקש, הם טוענים ששילמו פחות. אז תגיד 5 מיליון, בסדר? השיגו בניין. עכשיו צריכים $2 מיליון לשפץ את הבניין. מה יעשו בבניין? שיעורי תורה. ויבואו אנשים מחוץ לארץ, יוכלו לישון שם, ובזמן, בתמורה לזה שיתנו להם לישון שם במנהטן בחינם, הם יתחייבו בערבים ללמוד תורה שעה, שעתיים. רעיון נחמד. אז יהיה להם גם באנגלית וגם בעברית, וביקשו ממני אם אני יכול לעזור להם עם הצד של העברית. עכשיו, תוך כדי כך שאני יושב במשרד של אותו ארגון, שמתי לב, יש שם אולי 20 מזכירות, יש שם משרד מפואר, ואני רואה איך כל כספי הצדקה שלהם על מה זה מתבזבז. אני רואה קטלוגים, רואה כל מיני דברים, אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, מיליונים מבזבזים על הדברים האלה. ואני אומר לכם, אני לא אומר שם, לכן אין כאן לשון הרע, ואני אומר לכם,
באחריות, שהמחזיר בתשובה הכי פשוט שיש היום בעולם, בלי ארגון, עם האוטו המצ'וקמק שלו, שהולך ונותן דרשות, חוגי בית, עושה יותר בעלי תשובה מכל הארגון הזה ביחד, וזה בדוק 100%, בלי ספק. 100%, מבטיח לכם. רעש וצלצולים, אין עשיר בעולם שלא תורם להם. טונות של כסף. ומה הם עושים? השם ירחם עלינו. מציאות. נו, עכשיו כל אלה שתורמים להם, מה חושבים? איזה אנחנו מצילים נפשות. יבואו לשמיים, יגידו להם, תראה, 20 שנה תרמת, אפילו 100 בעלי תשובה אין לך. אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. יושבים על סיר הבשר. יושבים על סיר. עכשיו אתה צריך להבין. העשירים, ברוב טיפשותם, חלקם, לא כולם, יש גם פיקחים. העשירים ברוב טיפשותם מחפשים, איך אומרים? דורשים שיעבדו עליהם. דורשים שירמו אותם. מה רק מעניין אותם? מה רק מעניין אותם? שישימו את השם שלהם באיזשהו מקום לתרומתם של פלוני ופלונית כך וכך. זה כל מה שמעניין אותם מלכתחילה, לא מעניין אותם התשובה וכלום. אתה מוכן לתת לי אגף בבניין שבנית, לרשום את השם שלי, תרומתם של כך וכך, מתאים לי. לא אכפת לו, ולכן הוא לא בודק. לא, מה זאת, יש חכמים, אומרים תראה לי תוצאות. ויש כאלה שמוכנים לתת תרומה שוטפת, רוצים לבדוק את המספרים כל שבוע. תראה לי מה עשיתם השבוע, והרבה מהם חותכים. אני אתן לכם דוגמה, היה איזה ראש ישיבה אחת, מה זה היה? הוא עדיין חי, מירושלים, והוא אוסף צדקות לישיבה שלו. כל חודשיים, שלושה, הוא טס לארצות הברית, כדי להביא כסף לישיבה. אשתו, איך אומרים, אשת קורח, לא חלילה, היא נותנת לו עצות לא טובות. מה העצות שלה? היא אומרת, רק אתה פרייר. תראה, הרבנים האחרים נוסעים לאסוף תרומות, נוסעים בביזנס קלאס, יושבים בכיסא מרווח, אתה כמו סרדין, יושב באקנמי שם ככה, סובל. שב בביזנס קלאס, אומר לה, אשתי, כרטיס רגיל זה $1,000. ביזנס קלאס זה $3,000, זה $2,000 מקופת הישיבה. אפשר להחזיק בזה עוד ארבעה אברכים בחודש, זה מיליונים של מצוות, מסביר לה. נכון, נכון. אבל אז מה, מה, אז אתה צריך להיות עבד? אז מה, שיתנו יותר כסף גם לכרטיס, היא אומרת לו. קיצור, הוא לא נכנע לה. תמיד חכם הוא, צדיק, הוא לא נכנע לה. עכשיו, מה הוא עושה? הוא מגיע לשדה תעופה, הוא טס אקנמי עוד פעם, עוד פעם. אחרי הרבה טיסות, פתאום אומרת לו הפקידה, אדוני, אתה כיוון שאתה לקוח מצוין, אני יכולה לתת לך אפגרייד, אני יכולה להעביר אותך למחלקת עסקים בחינם, ללא תוספת תשלום. מחליפה לו את הכרטיס, יושב בביזנס קלאס. מצוין, לא? אמר, איזה יופי, בחינם, משתבח שמו. השם ראה שאני לא שורף את כספי הישיבה, שלח לי ביזנס קלאס חינם, בונוס. הרגיש טוב, מסר משמיים. פעם הבאה שהוא בא לטוס, הוא כבר נהיה חכם, אתם יודעים, כבר טעם מהפרי האסור. עכשיו הוא כבר מבקש. אומר לה, תגידי, אפשר לקבל אפגרייד? היא בודקת, תראי, אני כבר טסתי אתכם עשרות פעמים עד היום, תן לראות, כן, יש לך מזל, אפשר לתת לך אפגרייד בחינם. פעם שנייה, עוד פעם טס ביזנס קלאס. אומר לי, אשתו, את רואה? טוב שלא שמעתי בקולך. עכשיו אני טס ביזנס קלאס ולא מוסיף דולר. הפעם השלישית, הוא מגיע לשדה תעופה, מפוצץ אנשים, לא מריח טוב. הוא בא לדלפק, אומר לה, גברת, אפשר לקבל אפגרייד? אומרת לו, תשמע, אני לא מאמינה, המטוס, הטיסה מלאה עד אפס מקום, אבל תן לי לבדוק. בודק, אומרת, בד לק, אדוני. אין אף כיסא פנוי, הכל תפוס, ביזנס קלאס, פרס קלאס, הכל. תקראי למנהל, לאחראי, בודקים, מנסה, עושה שמיניות, לא עוזר כלום. אדוני, מצטערת. היום אכלת אותה, הקנמי. טוב. בינתיים, הראש ישיבה הזה, יש לו תלמיד אחד אמריקאי בישיבה בירושלים, שחי, גר בניו יורק, ההורים שלו, הוא לומד אצלו בישיבה בירושלים. אבא של אותו יהודי שולח הון תרומות לכל מיני ישיבות, נדיב ידוע מארצות הברית, נדיב ידוע, תורם המון כסף.
שש שנים הוא שולח לגביר הזה, לאבא של תלמיד שלו, יושב אצלו בישיבה, שלחת את הבן שלך אליי, תעזור, אתה עוזר לזרים, למה לא תעזור לנו? הבן שלך מתחנך אצלנו, לא? אני עירך קודמים, איך אומרים? אז הוא שולח לו מכתבים עם הישיבה, תעזור, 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 שש שנים העשיר הזה מתעלם ממנו. לא מחזיר תשובה, לא כלום, ולא נעים לו לערב את הילד, דבר עם אבא שלך, יש לו קלאס. טוב, הוא עולה למטוס, נכנס, אתם יודעים, נכנסים בביזנס קלאס, נכנס פנימה, פתאום איזה חרדי אחד עוצר אותו. שלום, כבוד הרב. מסתכל עליו, שלום, מי כבודו? אומר, אני אבא של פלוני. מי זה פלוני? הבחור האמריקאי שלומד אצלו בישיבה. או, שש שנים הוא שולח לו מכתבים, הוא פוגש אותו במטוס עכשיו. אומר לו, שלום, מה שלומך? נעים להכיר אותך. אומר לו העשיר, אל תיכעס עליי, אני יודע שאתה שולח לי מכתבים כבר שש שנים. אני אגיד לך את האמת, אני כבר עמדתי לשלוח לך בפעם הראשונה צ'ק של $10,000, ואז ביררתי עליך, מי אתה, מה אתה, אם אתה כשר, והכל, לא ידעתי מי אתה. אני יודע, הישיבה שלך טובה, אבל אתה, לא ידעתי מי אתה. אז אמרו לי, אל תיתן לו כסף. הוא טס בביזנס קלאס. אתה רוצה שהכסף שלך ילך לישבן של איזה רב שאיך אומרים יתפנן במחלקת עסקים, או שאתה רוצה שזה באמת ילך לתורה? שמעתי ככה, אמרתי, טוב, אם הוא כבר טס בביזנס קלאס, מי יודע מה עוד הוא עושה עם הכספים. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא זימן אותי לטיסה הזאת לראות במו עיניי שאתה טס במחלקה רגילה, לא בעסקים. ואני עכשיו רוצה לעשות תשובה, לתקן את החשדתי באיש כשר, סלח לי בבקשה, אני מבקש ממך מחילה, הוציא את הפנקס צ'קים, ככה, רשם לו צ'ק על שש שנים, $60,000. שם לו את זה ביד. הרב מסתכל, איך אומרים, העיניים שלו התחילו להבהב. זה הסיפור, זה מעשה שהיה לפני כמה שנים. מעשה שהיה. מה אנחנו יכולים ללמוד מוסר השכל מהסיפור הזה? מה היה קורה אם היה מקום בביזנס קלאס? הוא היה מתיישב ליד אבא של התלמיד שלו. ומה הוא היה אומר? לא היה אומר לו שלום בכלל. לא היה אומר לו שזה הוא. היה רואה שהוא לא מכיר אותו מהבושה, הוא לא היה אומר כלום, מה הוא יגיד לו? עכשיו, הוא בא לתת כסף, אז הוא לא מתבייש. אבל אם הוא עדיין היה ממשיך בשיטתו לא לתת לו כלום, הוא אפילו לא היה אומר לו. הוא היה יושב, נגמר את הטיסה, הוא בורח. והוא לעולם לא היה יודע כמה עלתה לו האפגרייד, השדרוג, כמה עלה לו. לא היה מבין שעכשיו על השדרוג העלוב הזה של עוד $1,000 על הכרטיס, הוא הרגע הפסיד עשרות אלפי דולרים. זה כל החיים של היהודי. השדרוגים האלה שאנחנו מחפשים לעצמנו ומשיגים בכוח הזרוע, כוחי ועוצם ידי, בסוף עולים לנו ביוקר בעולם הבא. עולה לנו ביוקר. אז אתם רואים, ההוא העשיר הזה לפחות בודק, הוא קיבל את האינפורמציה. עכשיו, למה אמרו לו, אל תיתן לו כסף, הוא טס בביזנס קלאס? כי הוא היה מקבל שדרוגים בחינם. הם לא חשבו, הכל זה בחינם. יש איזה אחד שהוא בא מארץ ישראל לאמריקה, לא רק שהוא יושב בביזנס קלאס, הוא שם עוד 10 אנשים איתו בביזנס קלאס. ומי משלם על זה? הציבור. שומעים? זה המון כסף. לפעמים זה עולה $4,000 כרטיס בביזנס קלאס. כפול אשתו והילדים והשמשים והעוזרים והנהג. הנהג צריך לשבת בביזנס קלאס. ומי משלם את זה? כספי תרומות. עכשיו אתם צריכים להבין, גם אם עשיר לא אכפת לו, נגיד שהעשיר נותן לרב צ'ק $1,000,000, אומר לו, מה שאתה רוצה תעשה, מקובל עליי, שרוף אותו מצידי, נגיד שהוא אומר את זה, עדיין הוא לא נקי כלפי שמיים. למה הוא לא נקי כלפי שמיים? כי כשהוא מגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא מראה לו לאותו אחד, בוא תראה כמה כספים בזבזת לשבת בכיסא נוח. ואז הוא מחבר לו את הכל, ואומר לו, חביבי, אתה יודע כמה התורה אפשר היה לייצר בישיבות שלך בכסף הזה עוד, חוץ ממה שייצרו? עוד. אתה יודע כמה? ואז הוא היה רואה כמה תורה הוא מנע בשטויות האלה, עם כל השמשים ואלה למיניהם שיושבים בביזנס קלאס, הוא לא היה סולח לעצמו על הטיפשות הזאת.
זה אנחנו, זה לא רק הוא, זה כולנו, כל אחד בחולשות שלו, אם זה במטוסים, ואם זה בדברים אחרים, ואם זה בהשכרת רכב, ואם זה בבגדים, וכל מיני דברים. זה ההבדל בין אחד שהוא נקי כפיים לאחד שהוא נכשל, היצר הרע מכשיל אותו. וגם אם אותו אחד לא יגנוב פרוטה אחת לעצמו, עצם זה שהוא מקבל טובות הנאה שלא מגיעות לו לכאורה כלפי שמיה, מי אמר שקדוש ברוך הוא רוצה שהכסף הזה יתבזבז על זה? הוא כבר מכניס את עצמו על, איך אומרים, על סף של פלילים. זה לא פשוט. אמרתי, אפילו אם העשירים מסכימים, ואפילו הפוך, אם העשיר אומר לו, אני לא מוכן שהרב יטוס באקנמי ויישב כמו סרדין עם הנוסעים. זה לא כבוד. תטוס דווקא בביזנס קלאס. עדיין. לא, אם הוא חולה או מבוגר או שמוגבל, ויש לזה סיבות מוצדקות, אז הוא נקי. אני לא מדבר על אלה, אני מדבר על הבריאים והשלמים, אלה שיכולים לרוץ שחק כדורגל. מה יקרה ממישהו? היום דרך אגב המטוסים קצת יותר מרווחים מלפני 10 שנים. קצת יותר מרווחים. נכון שעדיין צפוף, אבל קצת יותר מרווחים. ואתם יודעים מה? בשביל 10 שעות, קצת צפוף, חבל על $2,000. אפשר לעשות בזה הרבה דברים טובים. תראו, היה אחד לפני 100 שנה באירופה, הרב קריימר קראו לו. הרב קריימר. הרב קריימר הזה יום אחד מקבל מכתב, אז לא היה טלפונים עדיין. הוא מקבל מכתב, מזמינים את כבוד הרב להיות הרב של וילנה, של איזו קהילה גדולה בוילנה. שולח להם מכתב חזרה, אני מוכן להיות הרב, הרב שלהם נפטר, אז הם רוצים רב חדש, והוא תלמיד חכם, אני מוכן לבוא להיות הרב בתנאי אחד, שאתם מתחייבים לא לתת לי משכורת ולא שום טובות הנאה. אם אתם מוכנים שאני אבוא לגמרי בחינם, בלי לבלבל לי את המוח, אני מוכן לבוא. היום זה הפוך היום. היום שמזמינים מישהו, מה הוא כותב? אני רוצה 6 בתי ספר לילדים. טוב, הוא צודק. אני רוצה נהג עם מכונית, אני רוצה בית מרווח, לפחות 5 חדרי שינה, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, אני רוצה שישמעו לי בביטוח בריאות, ואני רוצה ככה. בסוף, כל הכסף של הבית כנסת רק צריך ללכת עליו בסוף. בין בזה מוצדק או לא, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל זה המציאות היום. מה אומר לו הרב קריימר? מה אומר? צודק. נכון, תגיד שהוא צודק, בסדר, מסכים איתך. יש דברים שהוא צודק, אין מה להגיד שלו. היום המציאות בעולם נהייתה בלתי נסבלת. רק בשביל לשרוד באמריקה, המשפחה הכי קטנה צריכה כבר כמעט $10,000 היום, רק כדי לשרוד. לא מציאותי, זה כל נהיה פי 3. אז לכן הוא צודק. אין מה לעשות. אבל אז אנשים חיו בצמצום, בכל מקרה היו צריכים קצת כסף, עדיין. שולח להם הרב קריימר, לא רוצה פרוטה. מה הוא יעשה? יש לו קצת כסף. הוא אומר לאשתו, שנגיע לשם, תפתחי מקולת קטנה. מה זה היה מקולת בזמנה? מה היה מקולת? לחם, גבינות, חלב, קצת פירות וירקות, זה מקולת, מה? מה היה? היה את כל הגבינות צהובות של היום, את כל העטיפות, 20,000 סוגי סלטים, מה היה? כל מה שהיו עושים במקום בעצמם, עושים קצת חומוס, עושים קצת זה, גבינה עושים בעצמם, מוכרים. לחם מופיעים במאפייה, באים מוכרים, זה מה שהיה, מה? אנשים גם לא חיפשו. היום אתה בא לסופרמרקט, 3/4 שעה למצוא יוגורט. 70 איילס, 20 טלפונים לאשתך, איפה זה כבר? נמאס. כל היום הלך לך בסופרמרקט בגודל של 2 מגרשי כדורגל. דרך אגב, לפי הסופרמרקטים של היום רואים כמה אנשים הפכו למושחתים. מכוונה מבחינת תאוות, לא מבחינת הגינות. מבחינת תאוות, החומר. כמה שהסופרמרקטים יותר גדולים, זה מראה כמה אנחנו מדרדרים מבחינה מוסרית של תאווה, תאוות החומר. תביא לי עוד ועוד חטיפים, ועוד שוקולדים, ועוד גבינות, ועוד בשרים, ועוד ככה, וכזה פרי, תאכל. היום אנשים, מה התורה אומרת? שהאדם צריך לאכול כדי לחיות. לכן, תאכל קצת כדי שתוכל להישאר בחיים, לא תמות. היום אנשים לא אוכלים בשביל לחיות, חיים בשביל לאכול. התהפכו היוצרות. היום אנשים חיים בשביל לאכול. רק על זה הם מדברים. תעשו ניסיון, תלכו לכל השמנים האלה למיניהם, ותעשו עליהם שבוע מעקב, ותראו שחצי מהיום רק על אוכל הם מדברים. תבדקו ותראו. מה שהאדם הכי הרבה אוהב בחיים שלו, על זה הוא הכי הרבה מדבר. אם האדם מדבר הרבה על תורה,
כל מקום שהוא מתיישב ישר מתחיל לדבר דברי תורה. ראיתי בגמרא היום חידוש יפה, אתם רואים לפעמים שני רבנים מפגשים ישר ת ת ת ת ת רק דברי תורה, לא מדברים על כלום, רק על זה. אז אתה רואה שהם מונחים בתוך התורה. לפעמים יש שני אנשים נפגשים, מה הדבר הראשון? ראית בתר, איזה גול, איזה זה, שלוש שעות, ויכוחים, אם היה מרים לו מימין, היה בועל, ועוד מעט גרופים הם הולכים. זה החיים שלהם. תראה, מה זה הם מתים. קבוצה שלהם מפסידה, הם בדיכאון, שתי קופסאות סיגריה הם מעשנים. תשאל אותו מה אתה מעדיף, שהקבוצה שלך תירד ליגה, או שחס וחלילה יקרה לך משהו לילד, אני לא בטוח מה הוא יבחר. וזה הם מונחים. יש אדם, כל החיים שלו זה תאוות ממון, ביזנס, עוד חנות, עוד זה, עוד מול, עוד ככה, רק בזה הוא מונח, זה כל הראש שלו, אני ככה, אני צריך ככה, עורך דין יתקשר, רק על זה הוא מדבר. ויש אדם שכל הזמן רק רוצה לזלול, כל 10 דקות פותח את המקרר, הרגע גמרת, עוד פעם הוא בא, יורד בשתיים בלילה למטה, פותח, הולך למקרר בבייסמנט, נכון או לא? אני פעם אחד קרא לי, הוא אומר לי, כבוד הרב, אני חייב לדבר איתך. היה אחרי הרצאה, מאוחר כבר היה, היה אולי 11 בלילה. אמרתי לו, טוב, תבוא נדבר. הוא אומר לי, אתה רוצה ניפגש במסעדה פה, יש מסעדה פה על יוניון טרנפייק. הוא אומר לי, מסעדה בשרית, I'll meet you over there. אמרתי לו, בסדר, אני אבוא לשם, מה אני אעשה? אני הולך לשם, אני רואה אותו יושב מחכה לי, בחור עשיר. אני נכנס בפנים, הוא מספר לי על איזה בעיה שיש לו, מדברים, הוא מזמין סטייק עכשיו. בסדר, הוא מזמין סטייק, עכשיו אותו לא נעים לו לאכול בפניי, אז הוא מזמין גם לי משהו לאכול. הוא מזמין לי משהו לאכול, אנחנו יושבים שנה, עכשיו הוא מקבל את הסטייק. 6 פעמים הוא שולח את המלצר הלוך וחזור למטבח על הסטייק הזה. 6 פעמים. אומר לו, סליחה, זה לא מספיק well done. בסדר, אז המלצר הרים את זה, הלך, חזר אחרי כמה דקות, והיא זה well done. אחר כך הוא אומר, יש לך את הפלפל הזה שהם גרדים? אז הלך, הביא את המכונה של הפלפל, שם לו. אחר כך הוא אומר, I'm very sorry, it's hard, the steak. זה לא כמו תמיד, זה hard, זה קשה. אומר לו, סר, I'm sorry, אני אביא לך סטייק חדש. הלך, הביא לו את הסטייק החדש. אחר כך עוד פעם הוא קורא לו, אומר לו, מה קרה לסטייקים היום? זה לא כמו תמיד. אמרתי לו, אז לא יכולתי להתאפק, אמרתי לו, תגיד לי, עזוב אותך כבר מהסטייק הזה עכשיו, 20, שבטעות חס וחלילה, זה הטעם קצת השתנה. זה לא מחלת נפש, אני שואל אתכם. אם זה לא מחלת נפש, אז מה כן מחלת נפש? רק מי שהולך הורג אנשים זה מחלת נפש? זה דיסאורדר, זה בעיה בתוך הראש, לא דבר פשוט. מה? לפעמים אתה רואה כמה בן אדם משקיע בארוחה, מה אתה הורג את עצמך? הרי כל האכילה תהיה 5 דקות. 5 דקות הנאה. מה אתה עובד 3 שעות? חותך דק, שם, תואם, הולך, חוזר, עוד פעם רץ לחנות, חסר לך איזה תבלין. שאין תורה, שאין תורה, ככה החיים של הבן אדם נראים. בקיצור, הרב קריימר, שכחתם ממנו כבר, אז הרב קריימר עכשיו מגיע עם העגלה והחמור, לווילנה. פותחים מקולת, אשתו פותחת מקולת. אחרי 2 חודשים שהוא כבר הרב שם, הוא קולט פתאום שיש לו אוכל משובח בבית, יחסית לאז, כן? פתאום יש לו חליפה חדשתה, אשתו קנתה לו לשבת איזה לבוש חדש. הוא פתאום הרגיש שמשהו בבית קצת, יש קצת יותר מדי רווחה. הוא שואל את אשתו, תגידי, מה פשר הרווחים האלה שיש לנו פה? אז אשתו אומרת, מה אני אגיד לך? מהרגע שפתחנו את המקולת יש ברכה לא נורמלית. כולם באים לקנות אצלנו. אני לא יכולה לעמוד בלחץ. אומר לה, שבי, שבי. בואי נעשה חשבון כמה עולה לנו לחיות בשבוע. עשו חשבון. נגיד, יצא כך וכך הסכום. אומר לה, עכשיו תשמעי טוב. את פותחת יום ראשון בבוקר. יום ראשון. איך שהגעת לסכום הזה שאנחנו צריכים לחיות בשבוע, בין בלקח יום, יומיים, 3, לא משנה, איך שהגעת לסכום הזה שרשמנו פה עכשיו, מיד, את סוגרת את המקולת, שמה שלט, נחזור לפתוח ביום ראשון בבוקר. אומרת לו, למה? מה הפשט? מה קורה פה? הוא אומר לה, אנחנו לא צריכים יותר ממה שאנחנו צריכים. בשביל מה צריך לעבוד? תעבדי רק מה שצריך כדי לחיות.
אז היא אומרת לו, ומה עם העתיד של הילדים? נחסוך קצת, מה יש? מה יקרה? אולי יום אחד נעבור, נצטרך כסף? כן? אז הוא אומר לה, את לא מבינה מה קורה פה, אה? מהרגע שעברנו לפה בגלל שאני לא מבקש מזכורת, ואני מסרב לקחת מהם צדקות, אז כולם מרגישים אליי הכרת הטוב. אז מה עושים? משלמים לי בדרך עקיפה, באים לחנות לקנות אצלי. כי אומרים, תראה איזה צדיק זה, הוא לא רוצה מזכורת. בינתיים מה קרה? יש כאן בעיר עוד שתי מקולות. הם מפסידים את הפרנסה שלהם בגללנו. למה שניקח את הפרנסה שלהם? הוא אומר לה, תעשי מה שאנחנו חייבים, תסגרי, שילכו גם לחנויות האחרות, שגם להם יהיה פרנסה. היום זה ככה היום? היום מי חושב ככה היום? היום אם פתח מקולת 7 קילומטר ממנו, הוא לא יושן בלילה. פתחו בעיר עוד מקולת. זה לא רק במקולות. מילא זה היה רק במקולות, אז לאנשים אין אמונה בהשם. אז הם רבים על כסף. אחד בא לחזון איש, אומר, כבוד הרב, אל תשאל איזה אסון. אומר לו, כן, מה קרה? אומר לו, אחד פותח מקולת מעבר לכביש, הוא גומר עליי עכשיו. גם ככה ביזנס ככה מדשדש. הלך! אני מתחנן לכבוד הרב, תוציא מהר מכתב שהוא לא יוכל לפתוח יותר מדי קרוב אליי. אומר לו הרב, אדרבה, שיפתח, טוב מאוד, מה אתה דואג? אומר לו, כבוד הרב, הלך הביזנס, מה זה שיפתח? השקעתי את החיים שלי בחנות. אומר לו הרב, אני מבקש ממך, תלך אליו מחר בבוקר ותגיד לו, ברוך הבא לשכונה, אם אתה צריך איזה עזרה במקולת שלך, אם אתה צריך שמות של ספקים, אם פעם תיתקע בלי איזה משהו בחנות ותצטרך להשאיל, לשאול ממני, אז אני לעזרתך תמיד, ככה תגיד לו. הוא אומר לו, כבוד הרב, אני בא מבקש מהרב עזרה, אני עכשיו אלך לעזור לאויב שלי לקבור אותי, מה הפשט? הוא אומר לו, חזון איש, טיפש מי שחושב שהפרנסה באה מהביזנס. טיפש. פרנסה באה ישירות מהשם. עכשיו הקדוש ברוך הוא מחפש איך לשלוח לך את הפרנסה. יש הרבה דרכים. אם אתה מתעקש שזה יעבוד דרך החנות, ישלח לך את זה דרך החנות. ואם אתה רק עושה קצת השתדלות, לכאורה אין שום דרך לשלוח לך את הפרנסה. מה אתה כבר עושה? אתה מנסה קצת לעשות כמה טלפונים, לעשות ביזנס, ורוב הזמן אתה יושב לומד תורה. שולח לך את הפרנסה בדרך לא צפויה. 3-4 חודשים אין שום דבר, הופ, אתה מילית איזה כרטיס חישגד, $20,000. אתה לא רואה קשר. עבדת, לימדת איזה ילד, נתנו לך עוד ילד, פתאום גדלת, נהיה לך כמה ילדים, אתה מלמד אותם שיעורים פרטיים, קצת אתה מקבל מהכולל, אבא של אשתך פתאום, אני יודע, עשה איזה עסקה, נתן לך איזה סכום יפה מהמעשר. הקדוש ברוך הוא שולח את זה בכל מיני דרכים. אם יש חנות, ישלח כדרך הטבע מהחנות. אם אין חנות, אז מה, לא נוכל? אחד שאין לו חנות, אז לא יוכל? אחד שמובטל, הוא מת? כל המובטלים בארץ, אלפים של אלפים של מובטלים. נכון שהם סובלים, נכון שלפעמים הולכים לישון רעבים, נכון שלפעמים מנתקים את החשמל לאיזה שבוע, נכון, הכל נכון. סובלים, אין מה לדבר. אבל תכלס, בסוף מגיע להם הכסף. או אחרת איך הם חיים כבר 20 שנה עם הבטלה? בסוף הם חיים, נכון? מה אומרים בברכת המזון? נער ראיתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזר ומבקש לחם, כן, וזרעו מבקש לחם. לא ראיתי אף פעם כזה דבר. מי מדבר שם? מה זה הקטע הזה בברכת המזון? חשבתם פעם מי מדבר? מי אומר שם, נער ראיתי גם זקנתי? שלמה אומר, לא? בסדר, אבל מה עכשיו, מה זה עכשיו שייך בברכת המזון? נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזר ומבקש לחם. וזרעו לברכה. כל היום חונן ומלווה. לא רק שהוא לא זה, עוד הוא מלווה לאחרים. אז אני ראיתי פעם איזה פשט יפה, שזה איזה מלאך אחד בשמיים אומר את זה. שהוא מבריאת העולם עד סופו, ואף פעם הוא לא ראה כזה מצב. שאחד מת מרעב, צדיק שמת מרעב, לא היה כזה דבר, אף פעם. נכון? מלאך אומר. כן, מלאך אומר את זה. אני כבר, איך אומרים, נער הייתי שברא אותי הקדוש ברוך הוא, וכבר אני זקן, ראיתי את כל הדורות. אותו דבר אליהו הנביא. כתוב בגמרא הרבה פעמים שיש מחלוקות בגמרא,
אז כתוב בסוף תיקו. מאיפה בא בכדורגל תיקו אפס? תיקו זה בא מהגמרא. גמרא תיקו פירוש הסוגיה נשארה ללא הכרעה. זה כנגד זה, נשאר תיקו. אין, לא יודעים איזה צד ניצח את הוויכוח בגמרא. מה זה תיקו? ראשי תיבות, תשבי, יתרץ קושיות ובעיות. תשבי זה אליהו הנביא, אליהו התשבי, כן? תשבי, יתרץ קושיות ובעיות. תיקו. למה תשבי? למה לא משה רבנו? כל הכבוד לתשבי, הוא לא מגיע לרמה של משה רבנו. נכון? אפילו שהוא היה אחד מ... עשרת הצדיקים שעלו לעולם הבא עם גופם, הוא והרב שלו, אלישע וכל זה, הכל טוב ויפה. אבל מה אתה משווה אותו למשה רבנו שנתן תורה ועלה לשמיים והמלאכים נלחמו בו? משה, למה לא אומרים אם במקום תקו, מקו, מיקו? מיקו. תחליף את התקו למיקו. דרך אגב, שמעתי שהמיקו הזה מהסרט... שמו אותו בבית סוהר השבוע, בארץ. הוא היה עובד פה בפסגה. כן, שמו אותו בבית סוהר. הם כבר מדברים על מיקו. קיצור, היה הלך מכות עם איזה מישהו שם. קיצור, זה דרך אגב, ממנו תלמד ראיה שהפרנסה זה רק מהשם. שחקן קולנוע, הכל וזה, ובסוף נהיה מלצר. למה? בסדר, לא משנה, אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא רוצה שזה ירוויח וזה לא, אז זה מקבל וזה לא, זה לא, יש עורך דין אחד שגורף מיליונים והשני אין לו עבודה כבר 4 שנים. אני פעם, שעוד הייתי נשוי טרי, מה הייתי? הייתי סוכן מחירות, בגיל 26, משהו כזה הייתי, 7. ודודה של אשתי, אחות של אמא שלה, התחתנה עם איזה בחור ישראלי מבריק, איזה אשכנזי אחד עם תוארים מאוניברסיטאות בכל העולם. באמת, אין מה לדבר, מבחינת לימוד, לאדם חילוני, אדם מאוד מלומד. יש לו תואר מהרווארד, תואר מייל, תואר מאוניברסיטה בתל אביב, תוארים בכל העולם, למד בכל מיני אוניברסיטאות. והוא מומחה למחשבים, מומחה גדול היה למחשבים. והבן אדם 3 שנים מהרגע שהתחתן חפש עבודה ולא מוצא. בסוף הלך למכור בגדים באיזה חנות זולה במנהטן. מוכר באיזה בסטות שם, יש בסטות, מוכר בגדים. עכשיו יום אחד נולד לו ילד. שומעים? יום אחד נולד לו ילד, הוא היה צריך לקנות עגלה ולול. אז היה עולה עגלה ולול $500. לפני 15 שנה בערך. עגלה טובה ולול. לא היה לו את הכסף. אני הלא מלומד, בלי תוארים מהאוניברסיטה, בקושי תיכון גמרתי, אני הייתי צריך להלוות לו את הכסף. ואני אומר לו, אתה לא רואה? למה אין לו עבודה? תשאלו, איך זה יכול להיות? חזק גבי, גבי פיקח. כל מקום שהוא הולך לרעיון עבודה, אומרים לו, חביבי, you over qualified. אתה יותר מדי בשביל העבודה שלנו, הרמה שלך. הרמה שלך. ועל זה אמר שלמה המלך, כי לא לחכמים לחם. חוכמה לא מביאה לחם. יא חביבי, אתה יכול להיות ירקן פלגמט משוק התקווה. כל התחת שלך בחוץ, סליחה על הביטוי, צורח 2 בשקל וגורף מיליונים. והפרופסור המלומד, מה יצא ממנו? שום דבר. כל מקום שהוא הולך, מיד הבוס, זה שמראיין, אומר זה יבוא לפה, תוך 2 חודשים בועטים בי. יראו איזה בן אדם, תראה איזה רזמה יש לו, איזה תוארים. ישר יעיפו אותי, אז הוא מכשיל אותו. עד שמצא עבודה אחרי 3 שנים, והיום הוא עשיר גדול. אבל 3 שנים לא היה לו מה לאכול, היה חי מהלוואות. וזה מראה לך שהכל בידי השם. אז זה נאמר בתורה, שלתת לך בתים אשר לא אתה בנית, שדות וכרמים אשר לא אתה נתת, בורות נחצבים אשר לא אתה חצבת. נכון? ואכלת ושבעת, וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, פן... פן תאכל ובתים בנית וכסף וזהב ירבון לך.
וכל אשר לך ירבה. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כל בזכותי, אני גאון, יש לי תואר בהרווארד, אני ככה ואני פרופסור ושיחקתי אותה, ואיזה סלזמן אני, איזה פה יש לי, אין לי שני, כן, כל אחד והדמיונות שלו. מה הקדוש ברוך הוא אומר? חביבי, אל תיסחף. כל מה שהיה לך, כל מה שיהיה לך, הכל ממני. גם החוכמה שלך ממני. ושאני רוצה, אני לוקח גם את החוכמה של הבן אדם. חסר כאלה שפתאום קרה להם איזה סטרוק. סטרוק. היה לי איזה, יש לי, מה זה היה לי? יש לי בן דודה. בן דודה, אח של אבא שלי הגדול, המבוגר, הכי מבוגר במשפחה. מהנדס, מכונות. בן אדם חכם מאוד. בוקר אחד אני מקבל טלפון, הייתי ילד קטן. הדוד שלי פנחס עליו השלום, הוא נפטר לפני כמה שנים. הוא גם היה הסנדק שלי, הדוד הזה. הוא היה אחד יחיד במינו בישראל, שבנו את המדינה, הוא היה ממקימי המדינה, אבל לא רק ממקימי, חוץ מזה שהוא היה באצל, בפלמח, כל הארגונים האלו, חוץ מזה, היה לו ידיים משהו עולמי, למכונות, לחריטות, לטרקטורים, למשהו. היו משלמים לו בתור פועל, הוא היה עובד בשביל חברות ממשלתיות, הון של כסף, כי לא היה פועל שני לו, עד כדי כך. מרוב שהיה מוכשר בעבודה, בכל הציוד הכבד הזה שהביאו אז לארץ. הבן שלו הזה מהנדס מכונות, בוקר אחד הוא מטלפן, אני מרים את הטלפון, דוד פנחס, אני רואה הוא בוכה בטלפון. אני אומר לו, הכל בסדר, מה קרה? ילד קטן הייתי, לא יודע, 6, בן 8, משהו כזה. הוא אומר לי, לא טוב, לא טוב. הוא אומר לי, לא טוב, איפה אבא? תוך שנייה אני רואה הפנים של אבא שלי נהיו כחולות. מהר, בוא ניסע מהר. לאן? לבית חולים. מה קרה לו? מחור צעיר. אפילו לא בן 30 לדעתי הוא היה. אולי בן 30. קיבל שבץ מוחי. עד היום תראה אותו ככה. כיסא גלגלים, אשתו עזבה אותו. אחר כך היא חזרה בתשובה. הבן שלהם חרדי באיזה מקום בירושלים. נהיה צדיק. היא התחתנה מחדש, הקימה משפחה חרדית. אחרי מה שקרה לה, חזרה בתשובה. טוב, אי אפשר, לא הייתה יכולה לחיות איתו יותר. אי אפשר, הוא כמו, צריך חיתולים, כיסא גלגלים. נגמר הסיפור. חי אצלו בבית, 20-30 שנה, לא יודע כמה, אני לא יכול לספור את השנים. זה היה גאון, גאון, מהנדס מהמכונות. הלך לאוניברסיטה, קיבל תוארים, ויום אחד חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא מחליט, ונגמר הסיפור. ולעומת זאת הכרתי אחד בישיבה במונסי שהיה, איך אומרים, המוח שלו מסכן אטום לגמרי, אבל מה? היה לו רצון אז ללמוד תורה. היה הרב אומר שם שהבחור הזה דוד יושב ללמוד, התחיל הסדר, לא אכפת לי מהשעון, הרב היה אומר, כי היו כל פעם אומרים השעון הזה שתי דקות מאחר, שתי דקות ממהר, כל אחד עם התירוצים שלו למה הוא איחר. אז היה אומר, רבותיי, עזבו אותי מהשעונים, שדוד התיישב ללמוד, כולם חייבים כבר להיות יושבים ולומדים. זה השעון. ככה הוא היה מדייק. אבל המסכן הזה שלוש שנים יושב בישיבה, כל בחור חדש שמגיע לישיבה תוך חודש עובר אותו. יוצא מזה שאף אחד לא רוצה ללמוד איתו, כי אנשים רוצים להתקדם מהר, לפי הכסף של השכל שלהם. והוא לכאורה מעכב אותם, כל דבר צריך לחזור כמה פעמים, הוא לא מבין, אז אנשים בורחים ממנו, כל שבועיים שלוש הוא מחליף חברותם, מביאים לו את החדשים, הוא יושב איתם, אחרי זה החדשים עוברים אותו, באים לרב, תחליף לי חברותה. ככה הוא כל שבועיים שלוש מחליף חברותה. יום אחד ברגע אחד נפתח לו השכל, כנגד כל הסיכויים, בום, והיום הוא חכם גדול, בום, על כל השנים של העמל. פתאום אי אפשר להבין את זה, פתאום הוא נהיה המסמר של הישיבה. יש אחד, רב אחד, עד היום הספרים שלו בכל הישיבות הנחשבות, קוראים לו השדה חמד, רבי חזקיה מדיני, זה השם שלו. הוא כותב בספרו שאיך הוא נהיה רב חזקיה מדיני. כשהוא היה נער בישיבה בגיל תיכון, הוא היה סטנדרט, לא שום דבר לא מיוחד, סטנדרט.
והרב הזה, היום הוא כבר נחשב לגדול עולם, כן? אז הרב הזה, חזקי המדיני, הוא, בזמן שהוא היה נער בישיבה, היה לו איזה אחד בישיבה שלא אהב אותו. קינה בו, לא יודע, היה ביניהם איזה משהו. והוא, ביום אחד בא למשרת את הערבייה שהייתה מנקת המקום, אומר לה, אני אתן לך כך וכך כסף אם תעשי לי טובה. איזה טובה תעשי לי? תגידי לראש ישיבה ולכולם פה שהחיסקי הזה מתעסק איתך. שהציע לך הצעות מגונות וכאלו. תקבלי ממני הרבה כסף. הערבייה ראתה ככה, מה אכפת לה? פתאום היא באה לראש ישיבה, אומרת, הבחורצ'י כזה, חזקיה, מתעסק איתי, מציע לי דברים, איזה מין יהודים אתם? מה, אתם ככה עושים, לומדים תורה, והוא עושה כזה דבר? אז הראש ישיבה, לרגע נבעל, אחר כך הוא חשב, הוא אומר, לא ייתכן, הבחור הזה הוא צדיק, אמנם הוא לא חכם, לא גאון, אבל הוא צדיק, ויכול להיות שיעשה כזה דבר. הוא יודע שהיא משקרת, אבל הוא לא מבין איך זה יכול להיות, איזה אינטרס יש לה לשקר. בקיצור, מיד השמועה פשטה בישיבה, המסכן הזה רואה שכולם ככה מסדודדים ומצביעים עליו, הוא הרגיש משהו לא בסדר, הראש ישיבה קורא לו. הוא בא, אומר לו, תשמע, חזקיה, אני יודע שהכל שקר ועלילה, שלא תחשוב שאני חושד בך. אבל אני חושב שלטובת כולם כדאי שתעזוב תאיר לאיזה כמה חודשים עד שישכח העניין. ככה וככה, עוד מעט העניין הזה יתפרסם בכל העיר, מהר, קח את הדברים, תלך, אני אשלח אותך לאיזה ישיבה. תלך, שב שם בשקט, תלמד, שירגעו העניינים, אני כבר אשלח לקרוא לך חזרה. מהר הוא שומע בקול הרב, לקח תיק ונסע מחוץ לעיר. הלך לאיזו ישיבה אחרת וישב ללמוד. אחרי כמה חודשים, יום אחד דופקים לו בדלת. כן, הוא פותח את הדלת, את מי הוא רואה? את הערבייה הזאת. סלח לי, חזקיה, אני מבקש ממך מחילה, סליחה, חטאתי לך. הערבייה אומרת לו. סלח לי, אני עשיתי טעות, זה ההוא, הבחור הזה הציע לי כסף ונכשלתי. אני מבקש ממך עכשיו בבקשה, בוא נחזור חזרה לישיבה, לרב, ואני מוכנה להתוודות לפני כל הישיבה שזה אני אשמה, ורק אני מבקש ממך שתדבר עם הרב שישאיר אותי בעבודה, שלא יפטרו אותי. אבל מה שלא יהיה אני חייבת, אני סובלת, יש לי איסורי מצפון. אז הוא שמח, סוף האמת תמיד הרי לצאת לאור. לפעמים לוקח זמן, מהר הוא הורס את התיק, שמח, סוף סוף מנקים את השם שלי, פתאום הוא התחיל לחשוב. אומר, רגע, אולי זה כל זה עצת היצר הרע. מה יצא מזה עכשיו שאני אחזור עם הערבייה הזאת לעיר? אני אבוא לישיבה, היא תעמוד תצביע על אותו אחד רשע ששיחד אותה, כדי להעליל עליי עלילות. היא תצביע עליו, כל העיר תירעש ותיגעש מחדש, עוד פעם יחילו לשם. מה יגידו? תראה, חרדי מעליל על חרדי, מציע עליו סיפור, משחד את הגויה שתגיד דברים. אז עכשיו עוד פעם תפרוץ פרשה בעיר. כל זה בשבילי, בשביל הכבוד שלי. ומה עם הכבוד של השם? מה עם הכבוד של השם? אמר לה, את יודעת מה? שיניתי דעתי, אני לא חוזר לעיר. תלכי, תחזרי לעבודה. אם את צריכה ממני שאני אדבר עם הרב בשבילך, אני אדבר, אבל אני לא חוזר. מה? איך אתה מסכים לא לחזור? מה? אני מוכנה להתוודות? אומר לה, אני לא מוכן. תחזרי, ואל תדברי מילה, אני מזהיר אותך, עם אף אחד מה שאמרת לי. תשמרי את הסוד הזה. הוא כותב שמאותו רגע, פתאום, עכשיו הוא פתח ספר, כל המוח שלו התחלף. מאותו רגע נפתח לו שערי שמיים. כל מה שהוא נגע הוא מיד הבין, בלי שום עיכובים. אקספרס! נפתח לו השכל, והוא נהיה אחד מגדולי ההיסטוריה. כל ישיבה יש את הספר שלו, שדה חמד, זה לא צחוק. אנחנו עוד לא זכינו שהספרים שלנו יהיו בישיבות. כמה זכו לזה? ועוד כאלה ספרים בכזו רמה? והוא כותב שזה פתח לו את המזל, את הכל, את כל ההבנה, את כל הראייה. רואים שלפעמים ניסיון שיש לאדם בחיים, והוא עומד בו, הוא משפיע עליו לא רק בדברים של אותו עניין, גם בדברים אחרים. הרי כתוב בצדקה, חוץ מהמעשר, יש עניינים של צדקה, דולר, $5, $20, זה חוץ מהחשבון של 10% שהפרשת. יש עוד עניינים של צדקה, אז כתוב, מה קורה אם אני בא ופושט את ידו? מה קורה?
חייבים לתת לו, נכון? משהו אפילו, קווטר, מטבע, משהו, העיקר לצאת לידי חובה. אז מה התורה אומרת? שבגלל, לא תקפוץ את ידך, התורה אומרת. פתוח, תפתח לו, פתח את היד שלך ותהיה נדיב. כי בגלל הדבר הזה, מה כתוב בתורה? לא כתוב כי בגלל זה תרוויח ותהיה עשיר. לא כתוב כי בגלל זה אם אתה פעם תצטרך צדקה, אני אדאג שגם מישהו ייתן לך. לא. מה כתוב? כי בגלל הדבר הזה, יברכך השם אלוקיך בכל משלח ידיך. כל מה שאתה עושה בחיים. שב ללמוד, יהיה לך ברכה. תרצה להתחתן, יהיה לך ברכה לבחור את האישה הנכונה. שלום בית, יהיה לך ברכה. ילדים שילמדו בלי בעיות, יהיה לך ברכה. המכונית נוסעת בלי כל יומיים מוסך, יש לך ברכה. בזכות מה? בזכות הצדקה. לא סתם כתוב צדקה תציל ממוות. דברים, ציון תיפדה בצדקה כתוב. מה היה הזכות של עם ישראל להיפדות? מהגלות המרה, מהשיבוד מלכויות, מכל הציון תיפדה בצדקה. אפילו לא כתוב ציון תיפדה בתורה. ציון תיפדה בצדקה. מה זה תיפדה? תשתחרר. פדיון, פדיון שבויים, שבוי בבית סוהר, בבית הסוהר, פודים אותו. ציון תיפדה בצדקה. לא פשוט. פעמים יש אנשים שנותנים הרבה צדקה, השטן מנסה לשבור אותם על ידי שיפסידו דווקא. שיפסידו כספים, ואז הם נכנעים ומפסיקים לתת. ומה הם אומרים? הנה נתתי, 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 מה הרווחתי? הפסדתי כל כך הרבה במניות, הפסדתי בריל אסטייט, הפסדתי, הפסדתי, הפסדתי. אבל הטעות של האנשים שהם שוכחים פרט אחד. זה שלא רואים כרגע עדיין תוצאות, זה לא אומר שאין תוצאות. תוצאות כבר יש ודאי, אתה רק לא רואה אותם עדיין. יום אחד הקדוש ברוך הוא יראה לך את התוצאות. עכשיו שאתה חוזר בך ומתחרט על העבר, גם התוצאות האלה לא תזכה לראות אותם. למה? שאדם עושה משהו בסוף מתחרט, הוא מפסיד גם את מה שעשה. ומה התוצאות? לפעמים אדם נגזר לו חס וחלילה מוות על איזה ילד. חס וחלילה. גזור כבר בראש השנה, סגור. חתום וסגור, ובורשן הרבה מסרו את הפתקה למלאך המוות. ובעוד יומיים שלושה מלאך המוות בא. ואז בא איזה עני דופק בדלת, מתחנן לצדקה, הוא נותן. ואיך שגמר לתת לעני כסף, לא עבר שעה, הוא קיבל טלפון, זה שנתת לו מיליון דולר, עזב את המדינה, ברח עם הכסף, הלך הכסף. מה הוא חושב? איזה עולם. הרגע נתתי לעני כסף, צדקה, נתתי לו אוכל, עזרתי לו, נשק לי את היד מרוב שמחה, והוא לא עוברת שעה ואני מפסיד מיליון דולר. אז מה, הוא מתאכזב מאוד מהשם, נכון? מה הוא אומר? איפה הצדק, ריבונו של עולם, מה אתה עושה, מה, ככה הוא חושב. לפעמים הוא מתבייש להגיד את זה, אבל ככה הוא חושב. ובאמת, על ידי המיליון דולר האלה שהלכו, יש לו עוד עשרה בצד. זה לא שעכשיו הוא נהיה ברחוב, כן? אבל כואב להפסיד מיליון מתוך העשרה. כואב, זה הרבה כסף. יש לו עוד הרבה לחיות, והרמת החיים שלו לא תשתנה. הוא עדיין חי טוב. הכאב הוא הפסד, כן? עכשיו, אם הרי חס וחלילה הילד שלו היה עכשיו מקבל את המחלה ומתאשפז, קודם כל הייתה לו עוגמת נפש נוראית. דבר שני, בסוף הוא היה מת. הרי אם הוא היה יכול למנוע את זה מהילד שלו, הוא היה מוכן לתת את כל העשרה מיליון. הרי אם הקדוש ברוך הוא היה בא אומר לו בחלום, תשמע, הילד שלך עומד ללכת עוד חודש. אני מוכן אבל להמיר את העונש, בעונש של תפסיד 10 מיליון ותתחיל מחדש בגילך עם משפחה מאפס. מה הוא היה אומר בחלום להשם? מה השאלה? מהר, ככה הכל, ככה הכל, רק שחס וחלילה לא יהיה איזה שום טיפול, שום כלום, נכון? אצבע של ילד, כלום. אז אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אתה יודע מה, אני רואה שאתה בן אדם נחמד, לא ייקח ממך את כל 10 מיליון, קח חזרה 9, איך הוא היה שמח? אז מה ההבדל? אז עכשיו השם לקח רק את המיליון, השאיר לך את 9, מה ההבדל? אם היה לוקח ומחזיר, כל בראש, כל אמונה. כל מן דוד רחמנה לטו אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטובתו של האדם. רק אדם לא רואה, לא רואה. אני מכיר איזה אבא אחד, שהילד שלו לומד באיזו ישיבה טובה, הילד הזה פלט איזו מילה שאסור להגיד. יש ישיבות, איך אומרים? אין שם מקום לטעויות.
ציוץ הכי קטן, גמרת את הקריירה. בישיבה ההיא, יש, איך אומרים, תקנון. מה התקנון? במקרה הכי טוב נותנים עזרה אחת, פעם שנייה חוזר המקרה, מיד זורקים אותו. אז הילד הזה, אחרי זה נגיד חודשיים שהיא קיבל את העזרה, עוד פעם פלט מילה. ואם תשמעו איזה מילים, בכלל לא תחשבו שזה מילים רעות בכלל. למשל, הוא אמר H-E-L-L. מה זה? כלום. שמה החמירו בזה מאוד. אחר כך איזה ילד אחד הפיל אותו, הוא אמר לו, What's wrong with you? You're a psychopath? אתה פסיכי? איך זה? כאילו בעברית, תחשוב שאחד אמר לשני, מה, אתה פסיכי? מה אתה מפיל אותי? והוא עוד צוחק עליו גם. הוא נפל, הוא צוחק עליו, האחרים צוחקים, אז הוא מתוך הצבים, הילד קם, אמר לו, מה אתה? אתה פסיכי? מה? לא מספיק שהוא לא מתנצל. מהר קראו לו? אמרו לו, אדוני, מקשרים לאבא שלו, אתה צריך למצוא לבן שלך ישיבה אחרת. לך עכשיו תמצא לבן שלך ישיבה, ככה, באמצע השנה, באמצע הסמסטר. כל מקום שאתה הולך, מה הם מיד מבינים? וואו, מי יודע איזה בעייתי הילד הזה. עכשיו, הילד הזה גאון. ראש של מחשב, גאון. ממש גאון. רק פותח את הגמרא, ילד צעיר, בן 14 סך הכל. קורא את הגמרא. כל מילה כמעט הוא מבין, יודע איפה עוצרים, מה קושייה, מה תירוץ, זוכר הכל, יש לו זיכרון. הוא לוקח את פרשת השבוע, שעה! שעה הוא לומד את הרש"י, שעה! אני לא יכול לעשות את זה בשעה אחרי כל כך הרבה שנים. שעה הוא לומד את הרש"י, אבא שלו בוחן אותו, הוא רק אומר את המילה הראשונה, השנייה ברש"י, הוא גומר את כל הרש"י. כזה ילד זרקו מהישיבה, על כמה מילים שהוא פלט. שומעים? עכשיו, כל מקום שאבא הזה לוקח את הילד, עושים לו תרגיל. בוחנים את הילד, עמומים. איזה ראש. עובר יום יומיים, הכל מתהפך. לא, אנחנו לא יכולים לקבל אותו, משהו פה חשוד. זה לא יכול להיות שהם לא אומרים לנו את כל האמת. זה לא יכול להיות שעל כזה דבר זרקו אותו. אחד המקומות שהוא הלך, תראו איזה דברים יש בעולם שלנו. אתם אולי, אתם צעירים, אתם לא תמיד גם... לא כל אחד יש לו ניסיון בזה. באחד הישיבות שהוא הלך, לא מוכנים לקבל את הילד. ואבא שלו הפעיל קשרים, הפך עולמות. שלח את העשירים שמחזיקים את הישיבה, הוא מכיר אותם אחד אחד. שלח אנשים, הגיע למורים בבית ספר, הגיע לאח של הראש ישיבה, למי הוא לא הגיע? שום דבר לא עוזר. הוא אומר, תחזיק את הילד שבועיים. יהיה בעיה, הכי קטנה, תוציא אותו. בסוף, אבא שלו מצא לו ישיבה הכי טובה, אחרי כל כך הרבה שאמרו לו כן ובסוף לא, כן ולא, ואיזה אכזבות, ובינתיים הילד ברחוב, מסוכן, כל יום שהוא ברחוב הוא יכול בסוף לדרדר. ואבא שלו מסכן, סובל, יסורי מוות. בסוף, מצא לילד שלו ישיבה הכי טובה. ישיבה מצוינת, ברמה, הכל 100%, ומגורים יפים, והכל, ואנשים נחמדים, וממש, כאילו, בדיוק מה שהוא צריך. למה הוא מצא לו? כי הקדוש ברוך הוא בכל הזמן הזה היה בוחן את השטח. קודם כל, כמה צער יש לילד. הילד הזה הוא מעל גיל בר מצווה, כבר בוחנים אותו, הוא כבר מבוגר, זהו. כמה צער יש לאבא ולאמא. לא פשוט. רק אחרי שהקדוש ברוך הוא רואה שבאמת אכפת לך, הוא עוזר לך. לא פשוט. אחרי שהוא ראה כמה הם סובלים ואיך הם לוקחים ללב, מצא לו לילד ישיבה. אחר כך האבא הזה, מה אומר? אומר, הישיבה היא שלקחתי אותו, שהפעלתי שם, הפכתי שם עולמות, אחר כך התברר לו שמה הסיבה האמיתית שהם לא קיבלו את הילד. הם ראו שהילד כזה חכם, הם אמרו, אם הוא יבוא יישב אצלנו בכיתה, אחרי שבועיים הוא יבוא לאבא שלו, יגיד, מה זה, איזה ישיבה שלחת אותי? כולם שם פגרים גמורים, לא מבינים כלום. מה יקרה? יצא להם שם של ישיבה על הפנים, כי לשון הרע מטייל בכל העולם. אבא שלו יגיד לשכנים, השכנים יגיד לחברים, בתוך שנה כולם יגידו, הישיבה הזאת זו של נכשלים. גם זה סיבה למה לא מקבלים לפעמים ילד לישיבה. לא אומרים לך את זה, הוא לא יגיד לך, שמע, הבן שלך הוא overqualified. זה בביזנס אומרים. למה? כי זה שאומר את זה, הוא לא הבעל הבית של הביזנס. בעל הבית של הביזנס אף פעם לא יגיד לבן אדם you over qualified, אף פעם. רק פועל אומר you over qualified. פועל, כי לא אכפת לו מהביזנס.
אבל פה זה ראש ישיבה, זה ישיבה שלו, הוא בנה, הוא חותם על הצ'קים, הכל שלו. אז הוא לא יגיד לך, הבן שלך יותר מדי חכם בשבילנו. כי מיד יצא שם, הם אמרו לי, הילד שלי יותר מדי חכם בשבילם. תראה מה זה, דברים שאתה לא חושב. אבל למה חיכו כל כך הרבה שנים? זה המציאות, זהו זה. אתה לא יכול לדעת, אני אומר לכם, זה לפעמים ילדים, זה גם כן צריך לחמש שמיים, לפעמים יש ילדים מאוד מוכשרים, כמה טעויות קטנות שהם עשו, סקרנות של ילדים. למשל, ילד מגיע לכיתה ח', כבר בן 13, הוא שואל שאלות על בינו לבינה, איך באים ילדים לעולם, מה זה זה, למה לאישה יש ככה, ולמה לאיש יש ככה. אז אנחנו בבורותינו, לפעמים, נלחצים. יש מחנכים, הם לא יודעים איך להתמודד עם מצבים כאלה. מה, מסמנים את הילד הזה כפושטק. מה חטא מסכן? מה, הרי ביהדות כל הדברים האלה הם ערך עליון. הפוך, הם חטאו שלא הקדימו תרופה למכה, שלא לימדו את הילדים את הדברים האלה. צריך לדעת איך ללמד אותם את זה. הרב וולבי, שהיה אחד מגדולי המחנכים בדור, שמעתי הרצאה שלו בדיסק, הוא אומר, לפני שהילד מגיע לגיל בגרות, כבר צריך להסביר לו על זרע לבטלה, ועל מקרה לילה שיכול להיות לו, וצריך להסביר לו איך ילדים באים לעולם, בצורה שהוא יבין, ויש דברים שאומרים לו שתגדל תבין, וצריך לדאוג, וצריך ללמד אותו לא להיכנס לחובות, ולא לקנות בחברים העשירים, זה צריך הרבה דברים להשקיע, וגם ילדה צריך להסביר לה, לפני חס וחלילה שהיא מקבלת את המחזור הראשון, היא מקבלת את שוק חיה, אם היא לא יודעת מה זה. צריך להסביר להם. והעולם היום הוא כזה מרובע, שחוץ מתורה לא יודעים לחנך. זה לא מספיק לדעת ללמד גמרא. זה לא מספיק. צריך לדעת לחנך את הילדים. לחנך. עדיף שיהיו מחונכים ובורים ועמי הארצות, מאשר ידעו הרבה גמרא ורשי ותוספות, והם לא מחונכים. חוצפה, חוסר כבוד, מזלזלים בתלמידי חכמים. היום כל ילד לא למד עוד שתי מסכתות, כבר לובש פרק. אני הכרתי בן של איזה רב, בגיל 18, יום אחד אני רואה אותו בא בשבת לבית הכנסת עם פרק של ראש ישיבה. אתם מכירים את המילים האלה של ראש ישיבה עם שתי כפתות? בן 18. אחר כך ראיתי אותו עומד ברחוב מעשן סיגריות בראש חוצות, ככה. אחר כך גם התחיל להתעסק עם נשים, אותו ילד. תפסו אותו באיזה מקום שאסור. אז מזה זה מתחיל, מה אתה חושב? אתה נותן לילד שלך להתלבש כמו איזה ראש ישיבה בגיל 18, מה אתה מצפה שיצא ממנו? עם כזה אגו. תדעו לכם, בדרך כלל הגאווה והאגו מקושר עם עריות. מאוד מעניין. מקושר עם עריות. מי שיש לו גאווה גדולה, רואים את זה בבלוריות, בקוקו, בבגדים. האנשים האלה הם הראשונים שנכשלים בגילוי העריות. ולא רק, זה לא רק בחילונים, זה יכול להיות גם בחרדים הכי גדולים. אחד שהוא חושב שהוא ביג שאט, וכל העולם הוא מתחתיו, סופו להיכשל בנשים גם כן. ככה זה. אני אומר, הגאווה של הבן אדם, סופו גם בדרך כלל יש קשר בעבירות שהוא הולך לעשות, גילוי העריות, עבירות מין. יש לזה קשר. עובדה, אדם ענב, אדם שהוא נחבא אל הכלים, שקט, ביישן, ענב, לא עושה את העבירות האלה, אפילו חילוני. לא עושה, הוא שפל רוח. מי עושה את העבירות האלה? עזי פנים. הגמרא אומרת, רבי עקיבא ראה זה ילד, אמר עליו ממזר. שהלך בלי כיפה, חצוף, ובסוף הלכו ואמרו לאמא שלו, ניתן לך כך וכך כסף, תגידי את האמת, ובאמת הוא ממזר. אתה רואה את זה, זה לא פשוט, חביבי. יהי רצון, בעזרת השם, שאיך אומרים, אנחנו נזכה לעשות את רצון השם, זה לא פשוט. לדבר, לתת דרשות, כולם גיבורים. להיות נאה דורא ונאה מקיים, זה קשה מאוד. אבל אני אומר לכם, עיקר הניסיון, למרות הדור החשוך הזה וכל מה שקורה מסביבנו בעולם, עיקר הניסיון זה שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליך אם אתה מדבר איתו, אם אתה חפץ להתקרב אליו, אם אתה רוצה בקרבתו, אם אתה בוכה בתפילה, אם אתה מתאמץ, אם אתה ישר בביזנס, אם שבת זה באמת דבר מכובד בעיניך. בזה האדם נמדד היום. בדברים האלה, אם אתה בעל טוב, אתה עוזר לאשתך, אתה אבא טוב, אתה בוכה על הילדים בתפילה, אתה נותן להם תשומת לב, אתה עוזר להם, אתה מייעץ להם, אתה נותן להם, מקדיש להם זמן, אתה עוזר לזולת, בזה אתה נמדד.
אם אתה לא עושה את כל הדברים האלה, אתה בצרות, חביבי. אתה בצרות. והחשוב מכולם, לימוד תורה כנגד כולם. אם אתה לומד תורה כל יום, יש לך סיכוי לעשות את כל הדברים שמניתי. ואם אתה לא לומד תורה, אפילו שומע הרצאות של מוסר, זה גם כן תורה. אתה לא לומד תורה כל יום, איך שאתה לא לומד, כמה שעות אתה מתחיל לרדת. אין להישאר במקום, אין. אצל אדם הוא אף פעם לא עומד במקום. הוא עולה או יורד. מלאכים הם כל הזמן באותה דרגה. חיות הם כל הזמן באותה דרגה. אם החיה נולדה טמאה, היא כל החיים טמאה. יש חיות טמאות. ויש חיות טהורות. כל הזמן הם טהורות. והמלאכים כל הזמן באותה רמה. אין אצלם בחירה חופשית להתעלות בצדיקות או ברשעות. אין כזה דבר. היחיד שהוא כל הזמן בתנועה רוחנית, כמה לה או מטה, סולם מונח, מוצב ארצה וראשו בשמיים, מלאכים עולים ויורדים בו, זה מסר ליעקב אבינו. זאת אומרת, כל החיים של האדם זה או שהוא בעלייה או שהוא בירידה. עכשיו אדם יושב בטל, כתוב יושב בטל כמת דמי. מי שיושב בטל לא עושה כלום, הוא כמו מת. בשעה הזאת שהוא ישב בטל זה כאילו שעה פחות מהחיים. אז למה הוא בירידה? אז תגיד שהוא נשאר באותה דרגה. אם הגיע ל-100,520 נקודות בשמיים, שעה הוא ישב, הוא נשאר 100,520 נקודות. לא, הוא כבר יורד. כי תמיד בשעה הזאת הוא יכל לעשות עוד 1,000 מצוות, אם היה יושב לומד. אז עצם זה שלא ימשיך להתקדם, זה נקרא עוצר, זה יורד. כי הזמן זז תמיד. אם הזמן היה עומד יחד איתו, אז לא השתנה כלום היחס. כיוון שהזמן ממשיך לרוץ, השעון חול שלו הולך ועוזל. אז השעה הזאת שהוא בזבז על כדורגל, ועוד שעתיים על סרט, ועוד 3 שעות על שינה בצהריים, וככה כפול 70 שנה, 30 שנה מהחיים הלכו. זה חוץ משירותים, מתנועה, מפקקים, מעבודה, מלשבת לאכול, מלבשל, מללכת לסופרמרקט, שזה גם ככה אוכל לך מהחיים. מתוך 70 שנה, אולי 20 שנה נטו יש לך. אולי, איזה, אפילו לא. תוריד שעות שינה, תוריד ביקורים אצל הרופא, תוריד נסיעה באוטו, תוריד שירותים, תוריד לבשל, תוריד, אני יודע, פגישה ככה, כל מה שיש מסביב, חתונה פה, ובר מצווה שם, ומסיבת יום הולדת פה, תוריד את כל זה, כמה נשאר? כמה? כלום. רק לפני שאתה מרגיש כערף עין, החיים כערף עין. מה זה ערף עין? העין יש לה שריר. כל דקה אדם ממצמץ איזה 10 פעמים. הוא לא מרגיש שהוא ממצמץ. אתה לא מרגיש. תאר לך שהיית ממצמץ בהילוך איתי. ככה. כל 10 דקות הייתה תאונה. בדיוק שאתה קפץ מישהו לכביש, בדיוק אתה באמצע הרפיה. לכן, הקדוש ברוך הוא עשה שזה יהיה מהר, שזה לא ישפיע על מהלך החיים. למה צריך למצמץ? 2 סיבות. א', צריך וישרים לעיניים, כי יש הרבה אבק ברחוב. אבק, גזים, רוחות, כל מיני דברים שיש, אז זה כל הזמן מנקה את העין, שלא יהיה צריבה. דבר שני, השריר, אם הוא כל הזמן עובד, הוא מתעייף. אז צריך לתת לו מנוחה. אפילו שריר, אם אתה תחזיק את היד 10 דקות, כואב לך הכתף. אתה צריך איזה חצי דקה לנוח, עוד פעם תרים, כן? גם זרימת הדם. זאת אומרת, צריך שהשריר ינוח. אז חז"ל אומרים, החיים האלה הם כהרף עין. לפני שהרגשת זה עבר. כן? הרף עין. מה זה הרף עין? השנייה הזאת שהעין ככה נסגרה לרגע, זה כל החיים. אתה מסתכל אחורה, אחרי 70 שנה חיה החיים שלך, בדרשה של שעה אתה יכול לסכם את הכל. תלך לבית חולים, תפוס איזה חילוני. הלו, איציק, אני מאחל לך אריכות ימים, אבל בינתיים שנינו יודעים שנשאר לך פה עוד שעה לחיות. תגיד לי בבקשה עכשיו, סכם לי את כל החיים, הנה אני מקליט. סכם לי מהיום שנולדת עד עכשיו, מה עשית? 6-7 דקות הוא גומר את כל הנאום. 6-7 דקות. רב אחד הלך ללוויה, רציתי לסיים, אבל אני חייב לספר לכם את הסיפור הזה. רב אחד הלך ללוויה, אז ביקשו ממנו שיספיד את הנפטר. מה זה יספיד? יולג'י. מדבר עליו. יולג'י. יולג'י. מדברים על הנפטר, אומרים ככה מילים לנחת רוח, נשמתו שיש לה נחת רוח. בקיצור, הוא עומד שם, אומר, יוסלה היה בחור יפה תואר. כולם ככה פותחים את העיניים.
מסער, אבל זה רפורמי? מה הולך פה? אומר, היה צובע את השער כל שבועיים לבלונד. היה מחליף עדשות, כחול, ירוק, לפעמים היה שוכח, עין אחת כחול, עין אחת חום. היה לו בניין במדריד, יחטה באיטליה, היה לו מכונית ספורט, כל שלושה חודשים היה מחליף אוטו. היה מצליח מאוד בעסקים, היה לו חוש לזהות עסקאות. פתאום האבא שלה נפטר, מאחורי הזה אומר לו, כבוד הרב, מה קרה פה? תחליף נושא. תחליף נושא. מזכיר לי פעם, הלכתי לפרלון לתת דרשה בשבעה של איזה אבא של בעלת הבית. אז אספו שם איזה 100 ישראלים, בית מפוצץ. דרך כלל זה המקום הכי טוב לתת דרשות. לצערנו הרב, שאנשים באים כבר עם רוח נמוכה, שיש איזה נפטר, עושים קצת חשבון נפש, איך אומרים? תקה בפטיש. אז אני מדבר עכשיו על ההבדל בין היהדות לשאר הדתות. אני מדבר על הגויים, איך הם מוכנים למות על הדת שלהם, והכל שטויות, ויש איזה ישראלי אחד עם קוקו, כל רגע אומר לי, עושה לי כאן, תחליף נושא. עכשיו אני... אחד שאומר לי תחליף נושא, איך אומרים? אני אומר, זה כל מה שאומר לך בעל הבית, תעשה הפוך. עוד יותר מדבר על זה, ומעלה, איך אומרים? מעלה הילוך. ואני רואה, הוא זז בכיסא עצבני, ואומר לי, אמרתי לך תחליף נושא. אני אחרי איזה 40 דקות שאני מדבר על זה, פתאום קם איזה אחד, דרוזי. אבל אני, מאיפה אני יודע, יש לו שרשרת, נראה כמו ארס מהשכונה, ועוד כיפה לבנה יש לו על הראש, הכיפות האלה שעפות ברוח. פתאום הוא קם, אמרתי, יו, ראיתי מהמפתע שלו שהוא דרוזי, ערבי, לא ידעתי דרוזי, ראיתי גוי. אמרתי, יו, מי יודע עכשיו הולך להרוג אותי זה. פתאום הוא קם, אומר להם, תתביישו לכם, אתם יהודים אתם? וואלה, ככה הוא אומר, וואלה, אם אני הייתי... אם לא הייתי מפחד מאבא שלי ושיהרגו אותי בכפר, עוד היום הייתי מתגייר. פתאום קלטתי למה הוא אומר לי תחליף נושא, יושב לידו הדרוזי. אומר, יש לכם כזאת תורה? פתאום הוא מסתכל על הישראלי הזה עם הקוקו, ואתה תתבייש לך, אומר לו. תספר לרב איפה אתה מתכנן ללכת היום בלילה אחרי שאתה תוריד את הכיפה הזאת. אני חייב לברוח, אני עוד חצי שעה נשאר פה, אני אהיה חייב להתגייר, יהרגו אותי. שם את הכיפה והלך. והוא אומר לי, תחליף נושא, והקדוש ברוך הוא אומר לי, תמשיך חביבי, תמשיך, שיראו פה מה זה קידוש השם. שומעים? בקיצור, אז האיציק הזה, עכשיו היוסלה הזה, הרב מספיד אותו. הרב אומר לו, תחליף נושא, תחליף נושא. פתאום הקהל צועק, בוז, איזה רב הבאת לנו פה? פנאט, קיצוני, מפחיד. אני מכיר את המשפטי. פתאום הקהל התחיל לזרוק דברים, והרב ככה, וממשיך. בסוף הרב אומר, אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר, סיימתי, בסדר, תירגעו. אומר, אוקיי, אני הולך. אבל יש לי רק שאלה אחרונה לשאול אתכם לפני שאני הולך. מכל מה שאמרתי על יוסלה, עליו השלום, שיקרתי במשהו, שכל מה שאמרתי זה באמת משהו היה. היה בלונדיני? היה. היה לו בניינים? היה לו יחטה? היה לו נשים? היה לו חליפה ורודה מבריקה? היה לו שתי עגילים באוזן? היה לו חוש לביזנס, לעסקים? היה נוסע ככה באופנוע על הים? נוסע אבואלי? היה או לא היה? אז כולם שותקים. איך אומרים? שתיקה כהודעה. אומר, אז אני לא מבין. כל החיים שלו הוא רץ אחרי הדברים שאני עכשיו שיבחתי אותו עליהם. עכשיו שהוא מת ואני בא לשבח אותו על ההישגים שלו, כולכם מתביישים? מה אתם רואים פה? שכל החיים שלכם זה שקר, שבסוף אתם מתביישים על כל זה. אז למה עכשיו לא תתחילו להתבייש? למה אחרי שתמותו תתחילו להתבייש? עכשיו תתביישו. מה ההבדל? הכל שקר. קם והלך. אתם מכירים את המיליארדר הזה, שאול אייזנברג? נפטר בארץ לפני איזה 10 שנים בערך. אז הבן שלו אפילו קדיש לא ידע להגיד. מהו השם? לא שלחו אותו לישיבה. הוא הפסיד את כל ההון שלו כבר.
לא, אני לא יודע הבן שלו, אבל שאול אייזנברג היה המיליארדר הראשון בתולדות מדינת ישראל. ואולי עד לרגע זה העשיר מכולם שהיו. היה לו עסקים עם ממשלת סין, הוא מכר להם פלדה, אלומיניום, הוא היה מרוויח מיליארדים שכולם היו עניים בארץ. סופר מיליארדר הוא היה. הייתה לו, הוא ניצול שואה, בתור ילד הוא ניצול מהשואה, והגיע לארץ ועשה עסקים ונהיה מיליארדר. והייתה לו אחיינית, אחיינית, שהיא גם כן ניצולת שואה. והיא באה לארץ חרדית. והוא בא חילוני. והיא התחתנה עם איזה אברך חרדי. ונולדו להם איזה כמה, אני יודע, שישה, שבעה ילדים בישיבות. וככה שנים הם מסתדרים עם המשכורת של הכולל, והיא קצת עובדת, והם עניים. המשפחה גדלה עד שכבר החובות גדלו מאוד. אומר לבעלה, אני לא מבין, האחיין שלך הוא האיש הכי עשיר בארץ ואחד מעשירי תבל. לכי אליו בבקשה לעזרה, אתם משפחה, לא? $1,000 בחודש שייתן, הוא מרוויח את זה בשנייה, לכי. אומרת לו, תראה, לא היינו בקשר מאז המלחמה. מה עכשיו אני אבוא אליו למשרד שלו ככה בתל אביב? מה יש להפסיד? מקסימום יגיד לך לא בנימוס וזהו, מה? לא הייתה ברירה, היא הלכה. טוב, הוא רואה שהיא הופיעה. שאול, כן, מה שלומך? אוי, ברוך מחיי המתים, איפה היית כל השנים האלה? התחתנתי עם אברך, יש לנו כך וכך ילדים, ובאתי אליך כי ממש לא הייתה לי ברירה, ואולי תוכל לעזור לי. מה, כן? אומר, תראה, אנחנו בחובות, וחיתנו ילד, ואנחנו ממש כבר מיואשים, לא יודעים מה נעשה. וחשבתי, אולי תוכל לעזור לי קצת, כדי, אתה יודע, אנחנו סוף משפחה, ואני לא נעים לי, באמת לא היינו בקשר, אבל אין לי למי לפנות. הוא אומר לה, איזה שאלה? מה השאלה? בוודאי שאני אעזור לך. למה לא באת קודם? למה הייתם צריכים ככה לסבול כל השנים האלה? רשם לה במקום צ'ק $100,000, סיפור הזה לפני איזה 30 שנה, זה בטח כמו $1,000,000 היום, $100,000 צ'ק, ואמר לה, תסירי דאגה מליבך, אני אדבר פה עם המזכירים, כל חודש תקבלו צ'ק, שיחסה לכם את כל ההוצאות החודשיות, אין לך מה לדאוג. זהו. ואישה אחת, בלוויה שלו, באו כל מיני נשיאי מדינות, כל הדיפלומטים, שגרירים, אנשי מולטי מיליונרים, כל חברי הכנסת, ראש הממשלה, כולם שם. והחרדית היחידה הייתה היא. רק היא עמדה שם. כולם חילונים גויים, כולם. לא אחותו, אחיינית שלו. כולם או חילונים או גויים. פתאום הבת שלו באה אליה, אומרת לה, אנחנו מבקשים ממך בתור נציגה יחידה מהמשפחה, כי אין להם משפחה, הם כולם רק הבן והבת, וזהו, והיא. אם את יכולה להגיד כמה מילים בתור קרובת משפחה. אז היא אמרה, כן, דווקא יש לי מה להגיד. היא עלתה לבמה, אמרה, שאול היקר, דיברה באנגלית, שאול היקר, כולם פה הספידו אותך על כל מה שהשארת בעולם הזה. על הבניינים ועל החברות ועל הילדים שלך ועל ככה ועל זה ועל פה ועל מה שעשית שם ועל מה שבנית שם, ואני רוצה לשבח אותך על מה שלקחת איתך. ומה לקחת איתך? באתי אליך למשרד, היא מספרת עכשיו את כל הסיפור, ומאז ועד היום הבנים שלי התחתנו בזכותך ולומדים תורה, ואנחנו עושים ברוך השם מיליונים של מצוות כל חודש, והכל, הכל, הכל עכשיו אתה שם בשמיים ופורים לך על זה. אז אני רוצה לשבח אותך על מה שהצלחת לקחת איתך לעולם האמת. מה שהשארת בעולם הזה זה הכל זמני, במילא לא יישאר מזה זכר בסוף. אבל מה שלקחת איתך זה התורה והמצוות שלי ושל בעלי, והצלת וככה, והתחילה לפקוד, וכולם היו בוכים. כולם היו בוכים, הנשיאים, הגויים, כולם היו בוכים. למה? ברגע האמת, כולם הבינו, החיים האלה זה הבל הבלים. איך אומר שלמה המלך? הבל הבלים, הכל הבל. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זהו זה. אתה לא עושה את זה, אין לך כלום. בניינים, הכל כערף עין עובר.
כל ההנאות המדומות האלה, הכל כהרף עובר. הכל כהרף עובר. בסוף מה לקחת איתך זה מה שנחשב. רק זה. והם למדו מוסר ממנה. מה הם עשו אחר כך עם זה? זה בחירה חופשית. אבל תראו איזה קידוש השם. מצווה אחת שהוא פתח לה את הלב, באה והספידה אותו ושיפחה אותו לעיני כל העולם. היא רצון שאנחנו, איך אומרים, לא נזדקק לאנשים אחרים שיזעקו אותנו, שאנחנו נרוץ אחרי המצוות. כן? לרוץ אחרי המצוות. לא לחכות, אם יבוא טוב, אם לא, אז גם טוב. לא, לרוץ. רץ לחפש, רץ לחפש, לעשות מה אפשר לעשות. רק איך, איך לעזור, איך חסד, איך לעזור, להסיע את השני. אתה רואה בחור חרדי, מחפש טרמפ. לפעמים אני משתגע, איך יכול להיות אפשר לנסוע, רואים בקור הזה, אנשים הולכים ולא מציעים להם טרמפ. אתה רואה בבוקר, אתה יוצא, מונסי, לא יודע, קווינס זה קצת יותר מסובך, כי יש גויים פה, אבל מונסי כמעט ואין אף גוי. אתה רואה איזה אחד עם התיק של התפילין, ככה עם ארוחות, והולך. איך אתה עובר לידו? איך זה יכול להיות? הוא לא מבין, איך זה יכול להיות? אתה חייב לעצור, תפצף. אתה עושה לו ככה. לפעמים אומר לך כן, לפעמים אומר לך לא, הנה אני פה, נכנס לבית. אתה במילא נוסע לשם. תעזור, תעשה משהו. לא יאומן. לא יאומן כי סופה. אבל זה אנשים לפעמים לא מרוע, מחוסר חינוך, מחוסר לימוד, לא מבינים מה מפסידים על הדרך. הרי אם אדם היה יודע שעל כל טרמפיסט הוא מקבל $1,000 צ'ק, איך שהוא יורד הטרמפיסט נותן לו $1,000. כל היום היה רץ ברחובות חפש את מי לעשייה. מה $1,000 ישווה לשכר שאתה מקבל מהשם בעולם הבא על הטרמפ הזה? ישווה? חס וחלילה לחשוב כזו שטות אפילו. לא עושים מחוסר תשומת לב. עוד פעם, לא מרוע, מחוסר, מבורות, מחוסר תשומת לב. חושב על הבעיות שלו, על הדאגות שלו. יש לו סטיגמות, לא אוהב את ההוא ולא אוהב את ההיא, ואיזה טרמפיס פעם לכלך לו את האוטו, עד 20 שנה הוא לא מכניס אף אחד. כל אחד והשטויות שלו, כן? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.